הגמרא במסכת סוטה, היום עלינו גם גמרות וגם משנייס מסויטו, זה מעניין, יצא ככה. אז הגמרא בסוטה אומרת, את זו דרש רבי מנחם ברבי יוסי, כנר מצווה ותורה אור. יש לנו, כן, היום לנר קוראים לנר, כן, זה נר, מאמר כזה, עומד עם פתילה. בזמנם נר זה הכלי שבתוכו היה השמן, והאור זה האש, האש עצמה. כנר מצווה ותורה אור. המצווה היא משולה בפסוק לנר, לכלי. והאש עצמה, השלהבת, זה התורה, ותורה אור. תלה כתוב את המצווה בנר ואת התורה באור. מה זה בא להגיד לי? את המצווה בנר לומר לך, מה נר אינה מגינה אלא לפי שעה? אף מצווה אינה מגינה לפי שעה. המצווה זה כמו נר, זה שומר רק לקצת זמן. ואת התורה באור, לומר לך מה אור מגין לעולם, אף תורה מגינה לעולם. כן, תורה זה כמו אור, האור מגן יותר מאשר הנר עצמו. מה הכוונה? אז הוא המדרש יסביר את זה. ואומר, נצור בני מצוות אביך. מביא פסוק, פסוק במשלי. נצור בני מצוות אביך, ואל תיטוש תורת אמך. צריכים לשמור את התורה על... כושרם על לבך תמיד, עונדם על גרגרותיך, כמו שרשרת. תמיד שזה יהיה איתך. בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך. והקיצות היא תשיחך. והגמרא מבארת, בהתהלכך תנחה אותך. זה העולם הזה, אדם שיש לו תורה, התורה שומרת עליו בעולם הזה, בכל יום ויום, בכל רגע ורגע, בכל צעד וצעד, התורה מלווה אותו. בשוכבך תשמור עליך, זו המיטה. אחרי 120 של כל אחד, מה ישמור עלינו? התורה. והקיצות הייתי שיחך לעתיד לבוא, גם לעתיד לבוא. אנחנו נצטרך את התורה שהיא תשמור עלינו. אז אומר שלמה המלך, נצור בני מצוות אביך ואל תיטוש תורת אמך. תמיד תהיה עם זה ביחד. וכאן הגמרא מבארת, משל, בדרך של משל. משל לאדם שהיה מהלך באישון לילה ואפלה. אדם הולך באמצע הלילה. הוא מתיירא מן הקוצים ומן הפחתים ומן הברקנים, ומחיה רעה ומליסטים, ואינו יודע באיזה דרך מהלך. הוא הולך במדבריות, ביערות, whatever, הוא הולך. עכשיו, חושך ואפלה. דבר ראשון הוא מפחד מבורות, אם יש, הוא לא ייפול באיזה בור, באיזה מחטש. יש קוצים, יש דברים שיכולים לפגוע בו, הוא לא רואה כלום, חושך. דבר שני, הוא מפחד מחיות רעות ומליסטים. זה אזור שאין שם שמירה. דבר שלישי, הוא גם לא יודע בכלל איפה הוא נמצא. הוא צריך להגיע, הוא יודע לאן הוא צריך להגיע, אבל הוא לא יודע איפה הוא נמצא, הוא בכלל לא יודע לאיזה כיוון הוא הולך. כן, מי שלומד מסכת בבא בתרא, בבא קמא יכול לשים לב, כן? הוא מפחד מאבות נזיקין. יש אבות נזיקין כמו בור, זה נייח. הוא מפחד ליפול בתוך משהו. אבל לא רק מקומות שהוא יכול ליפול אליהם. יש גם כאלה שיכולים לרדוף אחריו, חיה רעה, ליסטין. גם מזה הוא מפחד. חוץ מזה הוא בכלל לא יודע איפה הוא נמצא. מסכן. נזדמנה לו אבוקה של אור. פתאום מישהו, לא יודע, הוא מצא פתאום גילה שיש לו פנס בכיס. הדליק את הפנס. ניצל מן הקוצים ומן הפחתים ומן הברקנים. אז באמת עכשיו הוא רואה, יכול לראות לאן הוא דורך. שהוא עוד לא עולה על איזה בור, על איזה מוקש, על איזה עץ, משהו. מזה הוא ניצל. ועדיין מתיירא מחיה רעה ומן הליסטים, ואינו יודע באיזה דרך מהלך. אבל שתי הבעיות הנוספות, חיות רעות, ליסטים, ועצם זה שבכלל הוא נאבד, זה פנס לא עוזר. אבל לפחות מבורות, מקוצים, מזה הוא ניצל. כיוון שעלה עמוד השחר, ניצל מחיה רעה ומן הליסטים. חיות רעות והליסטים הטורפים, הפעילות שלהם זה בלילה. השמש זרחה, הגיע היום, זהו, כבר נרגע עכשיו. עכשיו גם כבר... גם חיות רעות וגם ליסטים לא יעשו לו שום דבר, זה לא השעות שלהם. אבל עדיין, אינו יודע באיזה דרך הוא מהלך, אבל הוא עבוד. הוא נמצא אי שם, הוא לא יודע אפילו איפה הוא נמצא.
הגיע לפרשת דרכים, ניצל מכולם. אבל אם הוא הגיע אל הכביש הראשי, פרשת דרכים, הגיע לדרך, אל הכביש, אז עכשיו הוא כבר יודע, הוא כבר מצא את עצמו. אתה עולה על הדרך, אתה תלך עם הדרך, תגיע לעיר הקרובה. כי דרך מובילה ממקום למקום, בזה אין בזה ספק. טוב. כנר מצווה ותורה אור. זה היה לנו המשל. הנמשל הוא נר מצווה ותורה אור. הנר זה כמו מצווה, זה יכול לשמור עליו מן הקוצים, מן הברקנים, זה יכול לשמור עליו. כי זה נר, יש לו אבוקה ביד. אבל זה עדיין לא עיר השחר. מן החיות רעות, מן הליסטים, הוא עדיין בבעיה. אבל תורה היא אור. ברגע שהתורה היא בידיים שלו, הוא מסודר. אתה יודע מאין ולאן. אז בקיצור, תורה זה יותר מאשר מצווה. זה מה שהגמרא רוצה לבוא להגיד. עוד דבר אומרת הגמרא. עבירה מחבה מצווה, ואין עבירה מחבה תורה. אדם עושה מצווה, המצווה מייצרת לו זכות. יעשה עבירה חלילה, העבירה יכולה לחבות את המצווה. נר אפשר לחבות. צריכים להיזהר. אבל תורה, אדם שלמד תורה, עבירות לא יכולות לחבות התורה הזו. התורה הזו כל הזמן קיימת, שומרת עליו. שנאמר, מים רבים לא יכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפוה. יש כאלה שקוראים את זה בליל שבת, סלסולים וניגונים. יפה. אבל צריך גמרא, מה מדברים פה? אנחנו מדברים פה על התורה. ושהתורה, כן, שום דבר לא יכול לחבות אותה. מים רבים לא יחבו את האהבה. ונערות לא ישטפו, האדם עשה למד תורה, שומר עליו. כל העבירות שבעולם לא יכול לחבות תורה. תורה יותר מאשר מצוות. אמר רבה, תורה בעידנה דעסיק בה מגנה. תורה בשעה שאדם לומד, הוא עסוק בתורה, אז זה מגן עליו. אומר רש"י, מגן ממה? מפני הייסורים. ומצלה, לא רק מגנה, זה גם מצלה. מצלה ממה? מיצר הרע. אדם שגוע בתוך הסוגיה, הוא לומד. אין לו יצר הרע עכשיו. יצר הרע מניח לו. יפסיק ללמוד, פתאום יצר הרע יתלבש עליו. אבל ברגע שהוא לומד, מוגן. מגנה או מצלה, מן היסורים ומן היצר הרע. בעידנה דלא עסיק בה, הוא כבר גמר ללמוד, מה עכשיו? אגונה מגנה עצו ללא מצלה. מן היסורים זה עדיין שומר. הזכויות של השיעור שהוא היה, התורה שהוא למד, שומר עליו מיסורים. שומר עליו. אבל מיצר הרע, בשעה שאתה לא לומד, זה לא שומר. התמודדות. מצווה? אדם מקיים מצווה. מה הסטטוס שלה? בין בעידנה דעסיק בה. בין בעידנה דלא עסיק בה, בין בשעה שהוא לומד תורה. מקיים מצווה. בין בשעה שהוא לא מקיים מצווה, אגונה מגנה עצו ללא מצלה. מן האיסורים זה מגן. מצוות מגנות מן האיסורים, כמו תורה. גם בשעה שאתה מקיים מצוות, גם בשעה שאתה לא מקיים. זה גם לאחר כך, זה שומר. אבל מיצר הרע, מיצר הרע זה לא עוזר. לא בשעה שאתה עסוק במצווה ולא אחר כך. יצר הרע מתעסק איתך. אז הגמרא מביאה כל מיני דברים שהתורה היא יותר מאשר מצווה. כנר מצווה ותורה אור. המצווה היא מגינה למקום קטן, כן, כמו הנר שהולכים, זה, אתה הולך בחושר, אז אתה רואה איפה אתה דורך, אבל אתה לא מגן עליך מסביב, מה קורה בחושר שם, מה מסחבא, ליסטים, חיות רעות. למצוא את הדרך, המצווה לא תעזור לך. תעזור לך בהחלט לא ליפול בבורות. תורה? תורה זה אור, זה כמו שהיום מאיר, אתה מסודר. אתה מסודר. תורה? עבירות לא יכולות לחבות את המצוות האלה. את המצווה של הלימוד תורה אי אפשר לחבות. גם עבירות לא מחבות את האש הזאת. מים רבים לא יחבו את האהבה, לא יוכלו לחבות את האהבה ונערות לא ישטפו. מצווה, אדם עושה עבירות, זה יכול לחבות את המצווה. התורה, מגנה ומצלה. מגן מן האיסורים ומגן מן היצר הרע כשלומדים. סיימת ללמוד. מהיצר הרע זה כבר לא יעזור, אבל זה עדיין מגן מן האיסורים. מצוות מגינות מהיצר הרע ומן האיסורים, אבל רק בשעה שאתה מקיים אותה. סיימת לקיים את המצווה,
סליחה, מצווה בשעה שאתה מקיים אותה, וגם בשעה שאתה לא מקיים אותה, מהאיסורים זה מגן, מן היצר הרע זה לא מגן. בקיצור, תורה זה יותר מאשר מצוות. למה? הרי גם ללמוד תורה זה מצווה. והגית בו יומם ולילה. בתוך התרי"ג מצוות, יש עוד מצווה אחת של ללמוד תורה. למה תורה, כן, יש לה כזה, מה עושה את ההבדל הזה? הרי הכל זה מצוות. יש מצווה ללמוד תורה, מצווה לשמור שבת, מצווה להניח תפילין, מצווה סוכה, יש הרבה מצוות. פתאום פה יש מצווה שהיא בסטטוס אחר לגמרי. תורה. תורה זה מצווה שלא עושים אותה עם הגוף. תורה זה מצווה שהיא כל כולה עבודה פנימית. זה להתבונן, זה לחשוב. יש מצווה, לכן, חיים הם למוציאיהם, אל תקריא למוציאיהם, אלא למוציאיהם בפה, ללמוד עם הפה, להגיד את המילים. זה מעלות בלימוד של התורה. אבל ברור לכולם שמי שממלמל מילים ולא מבין מה הוא לומד, שום דבר. כלום ושום דבר. בשונה מאדם שמניח תפילין, גם אם עכשיו הראש שלו הוא חולם, אבל הוא מקיים מצווה כל רגע. אנחנו כולנו עם ציצית, אנחנו לא חושבים על הציצית כל רגע. אנחנו מקיימים מצווה. המצווה עם הגוף. ככל שמוסיפים כוונות למצווה, זה מוסיף למצווה. תורה היא כל כולה פנים. כשיש לך מצווה שהיא כל כולה פנים, אין לה שיתוף של הגוף, שיתוף של הגוף, איפה שהגוף נכנס, איפה שהגוף נכנס, זה מוריד את הדבר. מעלה של תורה על פני כל המצוות. התורה היא כוח אדיר. גם מצוות זה כוח אדיר, אבל לא כמו תורה. מצוות זה עם הגוף, תורה, תורה זה כולו פנימי. כולה עבודה של רוח. והעולם של הפנים, ככל שהוא נקי יותר, בלי שיתוף של דברים של חומר, זה טהור יותר, נקי יותר, חזק יותר. ומכאן גם רואים את השגמרות שאי אפשר להבין אותן בלי זה. כן, זה נקרא לכם, זה מסכתות קטנות, כמסכת דרך ארץ. אמר רבי עקיבא, כך היה תחילת השמישי לפני חכמים. דיברנו לא מזמן על רבי עקיבא. אז בהתחלה הוא למד אצל רבי אליעזר, רבי יהושע. פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאתי מת מצווה. מת מצווה זה מת שאין מי שיטפל בקבורה שלו. זו מצווה גדולה מאוד לטפל בו. ונטפלתי בו בארבעה מילים. ארבעה מילים, כמה קילומטר, הלכתי איתו וטיפלו. קבור אותו, בית קברות, כמו שצריך. עד שהבאתיו למקום בית הקברות, הוא קברתיו. וכשבאתי והרציתי דברים לפני רבי אליעזר ורבי יהושע, באתי לפני הרבז שלי, אמרתי להם, הייתי עכשיו פה, ופה ראיתי את מצווה, לקחתי אותו, קברתי אותו. אמרו לי, כל פסיעה ופסיעה שפסעת מעלה עליך, כאילו היית שופר דמים. אתה מבסוט ארבע מילים, הלכת עם את מצווה, לקבור אותו וזה. שפכת דם. כל פסיעה שפכת דם, שפכת דם, שפכת דם. זה מילים חמורות. בסך הכל בן אדם, מתחזק, בא לשיעורים, רוצה ללמוד, ראה את מצווה, שפכת דם. כל פסיעה, ארבע מיל שפיכות דמים. אמר להם, כן, היום, כן, אם היה ככה, רב היה אומר ככה לאחד שמתקרב, אומר, מה זה רבנים זה? אני לא רוצה. רבי עקיבא לא היה ככה. לכן יצא רבי עקיבא. אמר להם, ומה בשעה שנתכוונתי לזכות, נתחייבתי כרשע? אני הרי עשיתי את זה בלב טהור, חשבתי, מת מצווה, צריך לקחת אותו לבית קברות. ההלכה היא לא לקחת אותו לבית קברות, מת מצווה, קבור אותו באותו מקום. מה אתה מטלטל את הגופה? ההלכה אומרת, מת, קונה את מקומו. קבור אותו שמה. באף אחד לא יכול להזיז את המת הזה מהמקום הזה, זה נהיה בית קברות אחריו. הוא מת מצווה. לא היית צריך לטלטל אותו. הטלטול שלו זה כמו ביזוי מצווה כזה, ביזוי של המת. למה אתה לוקח אותו? אז הוא טעה בהלכה, הוא לא ידע. הוא חשב שצריך לקחת אותו לבית קברות, וזה לא נכון. עכשיו, למה הוא טעה בהלכה? כי הוא לא למד את ההלכה הזאת עדיין. הוא לא למד את זה, הוא לא ידע. אמר להם רבי עקיבא, ומה בשעה שנתכוונתי לזכות, נתחייבתי כרשע? לא שלחתי לעשות עבירה, הלכתי לקיים מצווה, ובסוף אני במקום מצווה, עשיתי לא נכון, טעיתי בדין. בשעה שלא נתכוונתי על אחת כמה וכמה, אמר להם, פחד אלוקים, עכשיו אני חושב, כן, פה ידעתי קצת, רק לא ידעתי מספיק, ויצאתי לא טוב מבחינה הלכתית. מה יהיה כשבכלל לא נתכוונתי, בכלל לא ידעתי כלום, לאן אני אגיע?
באותה שעה, אומר רבי עקיבא, ככה הוא מספר על עצמו. כן, זה אמר רבי עקיבא, אז הוא מספר את זה על עצמו. באותה שעה לא זזתי מלשמש חכמים. לא, זה זז לידי מתוך ידם. אז יש רש"י, כן, רש"י זה רש"י במסכת סוטה, זה לא, אמרתי לכם, הרבה מסכת סוטה היה היום. אז רש"י בסוטה על שימוש חכמים, אומר, מה זה נקרא לשמש חכמים? להביא להם קוסטי? ללמוד סברת הגמרא בטעמי המשנה מה הם. לשמש תלמידי חכמים זה לא לקחת צבע ולגרוס כמו טוקי, כמו טוקי, הוא יודע, עוד הלכה, עוד הלכה. לדעת את הסברות, את הטעמים, לדעת, לעיין, ואז אתה הופך להיות בעצמך לאט לאט, תלמיד חכם. אומר, מאותה שעה אומר רבי עקיבא שראיתי שללמוד קצת לא מספיק. אם ללמוד קצת, אתה נהיה רשע גם כן. צריך ללמוד הרבה. מאותה שעה לא זזתי מלשמש חכמים. מסיימת המשנה במסכת דרך ארץ. הוא היה אומר, מי? רבי עקיבא. דלא שימש? קטלה חייו. רבי עקיבא הגדול אומר לנו, מי שלא שימש תלמידי חכמים, לא מי שלא למד, למד, אבל לא שימש תלמידי חכמים, קטלה חייו, חייו מיתה. זה מה שהרבס שלו אמרו לו, על כל פסיעה ופסיעה, כאילו שופך דמים. אז זה ברור לכולנו, כן, שזה לא, זה לא עכשיו, הוא רוצח. מי שלא שימש תלמידי חכמים, אפשר לקרוא לו רוצח, חייו מיתה, לא. כאן מבחינה ערכית, כמה זה חמור. כמה זה חמור, לא שלא למד, לומד, אבל לא משמש מספיק את המדרך, לא לומד בעיון, לא מתאמץ, לא... מספיק לו, תן לי שורה האחרונה, מותר או אסור, מותר או אסור. הוא רק בקטע של מצוות. אין לו את הקטע העיוני של התורה, את הקטע הפנימי. אומר רבי עקיבא, אחד כזה קטלה חייו, זה אחד חייו מיתה, הכוונה היא החיים שלו לא חיים בכלל. שימות. זה מפחיד מה שאומר פה רבי עקיבא, אבל זה מה שהרבס שלו לימדו אותו. רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע. מה, מי שלא מקיים מצווה, הרי ללמוד תורה זה מצווה. אז ללמוד תורה בעיון, מצווה, איך אומרים, זה בהידור, ללמוד תורה בהידור. שמעתם על עוד מצווה שמי שלא עושה אותה חייב מיטה? מי שלא לוקח ארבעת המינים חייב מיטה? מי שלא מניח תפילין חייב מיטה? מה פתאום מגיעים פה לתורה? לא מי שלא לומד, לומד, אבל לא משמש תלמידי חכמים, אומר רבי עקיבא, קטל החייב, מה זה הדבר הזה? אתה לא תדע איך להתנהג. אתה לא תדע, לא תצא תלמיד חכם, למה אתה חי? זה מושגים מפחידים כאלה, אתה מדבר על מצוות או על לימוד תורה? לימוד תורה זה סקאלה אחרת, זה לא השפה הרגילה של מצוות. אתה מדבר על לימוד תורה? לימוד תורה זה הסוגיות ליבה. סוגיות ליבה. תראו, אני תמיד אני אומר לכם את זה, זה לא סתם שהסתרי אחרי, תראו היום, כל העיתונים, כל הזה, לא מפריע להם שאנחנו מקיימים מצוות. מצוות קיימו כמה שאתם רוצים. בבוקר, בלילה, תלכו לקבר שכם, תשמע שאתם רוצים. זה לא מפריע לאף אחד. רק אל תלמדו לי תורה. מה עם לימודי ליבה? דואגים לנו פתאום. סתרי אחרי מפריע לה. מה? עוד מצווה, יש תרי"ג מצוות. זה עוד מצווה, זה לא עוד מצווה. זה סוגיית ליבה אמיתית. תורה, תורה. הדיבורים על תורה זה בדיבורים כאלה חריפים. תראו מה הם אומרים לו. על כל פסיעה, כאילו שפכת דמים. מה קרה? הוא קיים מצווה. הוא כבר מת, טיפל באמת מצווה. אף אחד לא טיפל במת, והוא טיפל בו. אבל היה חסר לו, הוא לא ידע את ההלכה עד הסוף, הוא לא נהג נכון, על זה שהוא לא שימש, על כל פסיעה התחייבת, למה לא למדת? אתם יודעים שבלכות ברכות, כן? יש פה צדיקים פה שלמדו מסכת ברכות, יודעים. פרק קצת מבורכין, אדם ש... יש כזה כלל שאומר, ברכה, דבר שלא לא ברור מה הברכה שלו, אז מבורכים עליו שהכל נהיה בדברו, שהכל פותר הכל, זה כמו פתגם עם חרוז עקום. שהכל פותר הכל, כולם, הכל פותר הכל. זה לא נכון, זה לא נכון. הרבה אנשים לא יודע על מה לברך על משהו. אומר טוב, אני אומר שהכל, הכל פותר הכל, זה לא נכון. כשיש ספק מה מברכים, כשהרבנים לא יודעים מה הם מברכים, יש ספק הלכתי, כי מצד אחד זה ככה, מצד אחד זה ככה. שהכל, אתה תברך שהכל, מספק, תברך שהכל. אבל אם אין ספק, אלא אתה לא יודע, אז מספק אל תאכל. אז תלך תחפש רב ותשאל מה מברכים על זה.
שם, אוי ואבוי אם תברך שהכל. אוי ואבוי, אסור. אסור, שהכל לא פותר. זה לא נקרא שהכל פותר הכל, שהכל לא פותר הכל. שהכל, כן, במקום שאין ברכה, לא יודעים מה לברך, אמיתי לא יודעים מה. ספק הלכתי זה דבר שהוא קצת עץ, קצת אדמה, קצת שהכל. לא יודעים בדיוק, מספקות, מי שלא מתה לך, יודע. אז ברכת שהכל זה ברכה כזו שפותרת דבר כזה. אבל מי שלא יודע, הגמרא אומרת, ילך לחכם וישאל. אין לך את מי לשאול, אז אל תאכל. לא, פיקוח נפש, אני הולך למות. טוב, פיקוח נפש, אתה יכול גם לאכול גם בלי ברכה. אבל זה לא פיקוח נפש. אתם מבינים, מי שלא שילמש, זה דיבורים אחרים, הלימוד תורה זה דיבורים אחרים, זה משהו אחר. מי שזכה להיות בשיעור תורה, קל וחומר בן בנו של קל וחומר, מי שזכה להיות בן תורה, להיות בישיבה, זכה להיות בישיבה, זכה לשלוח ילד לישיבה. זה סקאלה אחרת. זה לא עוד מצווה בתרי"ג. אומרת, אני אעשה מצווה הזו, אני אעשה מצווה הזו, לא נורא, מחר אני אעביר את זה זקנת הכביש. זה לא, זה חשוב, זה מצוות גדולות, כל דבר זה חשוב. אבל תורה זה משהו אחר לגמרי. מה, למה, מה קרה? כי תורה זה סוגיה שהיא נקייה, היא כל כולה סוגיה של פנים. אנחנו מדברים בשבועות האחרונים כל מיני סוגיות של פנים, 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 עומק, עומק. תראו מה זה, מה קורה למצווה שכדי לקיים אותה אתה חייב גוף. אתה חייב גוף. אתם יודעים שאחרי 120 נהיה בגן עדן, אחר כך יש עולם הבא. מה עושים בגן עדן? מה עושים אחרי, כשיבמות המשך, אחרי, כשיהיה העולם הבא? אין מצוות. מה כן יש? אם הוא תורה. העולם הלאה, היום לעשות אותם, אחר לקבל שכרם. השכר זה לימוד תורה, זה העונג להתענג בחיבור לדבר שהוא... דברים שהם גבוהים, אין לנו השגות בדברים האלה, אין לנו. תורה זה לא עוד מצווה, משהו אחר. מה קרה לכל המצוות שהן אחרת? כי זה עם הגוף, זה חיצוני. אתה לוקח משהו, אתה עושה משהו, כבר אחרת. תורה זה משהו... זה למעלה, למעלה, למעלה. הסבא מקלם היה אומר, הוא אומר שההבדל בין צדיק לבין רשע, הוא אומר זה בגודל ההשגות שלו. אצלנו אומרים, מי זה צדיק? מי שעושה מצוות, מי זה רשע? מי שעושה עבירות. הוא אומר, זה כן נכון, זה בסוף, בקצה, ככה זה יוצא. אבל איפה בשורש, איפה זה מתחיל? איך הוא נהיה צדיק, איך הוא נהיה רשע? מה בלומדס, מה שנקרא, בהבנה? מה עושה את ההבדל בין השניים האלה? הרי שניהם יש להם רמה חברים של סגידים, אבא ואמא אנשים טובים, שלחו אותם למקום טוב, זה יצא צדיק, זה יצא רשע. איפה ההבדל? מה פה בקופסה, בפנים? אז הוא אומר הסבא מקלם, בעומק בעומק ההבדל הוא מה היו ההשגות בגדלות, בעומק של דבר, בעמקות. ככל שבן אדם תופס, כן? הרי אם תיקחו כל אדם, עכשיו יש לו שתי מצוות לעשות. אליהו הנביא יעצור לה, והוא לא יודע מה לעשות, המצווה הזאת, המצווה הזו. הוא מתפלל, ברור לה, ברור לה, תעזור לה, אני לא יודע מה לעשות, המצווה הזו או את המצווה הזו. או אדם שיש לו מצווה ועבירה, והיצר הרע תופס אותו, הולך לעבירה, והוא, מה, היצר הרע אומר לו, מצווה. הוא לא יודע מה לעשות, קורה לנו, מדי פעם, פעם, ב-50 שנה, בטח זה קורה למישהו. אז אדם מתפלל, ברור לה, תעזור לי. פתאום אליהו הנביא נגלה אליו, ככה עם זקן לבן, ארור, באיזה אלפי כזה. הוא אומר לו, תקשיב, בוא אני אראה לך מה יקרה אם תעשה את זה, את העבירה. הוא מראה לו. כבר לא צריך להראות לו מה השכר של המצווה. הוא בורח. הראה לו, מוחש. זהו, גמרנו. מה קרה? יש לו השגה, לא עכשיו בפיתוי וב... זה לא בקטן. פתאום הוא רואה מה ההשלכות של הדבר. הוא רואה את העבירה, מה זה העבירה? זה מפלצת. זה משהו מפחיד. אתה עושה פה מה? אתה יודע מה שאתה עושה? להבדיל מצווה? מצווה זה לא תפילין, זה לא חסד, זה לא מה שנראה לך, חייכת למישהו. אתה יודע בחיוך הזה מה עשית? מראים לו, השגות, עולמות, עולמות. הוא רואה את זה, הוא יחפש עכשיו איפה אפשר. איפה אפשר? אמר לי פעם, חוזר בתשובה. אמר לי, אני אומר לי, החרדים אומר לי דבש. באמת אומר לי, חרדים דבש. הוא אומר לי, כל זמן... הוא אומר, שהייתי עם ג'ינס, הוא אומר לי, איזה כבוד עשו לי. הכניסו אותי לכל הרבנים, דיברו איתי, למדו איתי, חברו אותו, מה לא עשו בשבילי.
היו הכנסתי לה הכל. הוא אומר, החלפתי לשחור לבן, אמרו דייג, אמרנו, אתה כבר לא צריך. הלאה, עברו לאבא אחריי. באיזשהו מקום, יהודים שהם שומרי מצוות, איך הם מתייחסים ליהודי כמו חפץ של מצווה? אפשר להזדקות על ידו. די, הוא כבר התקרב. אז כאילו, אותו אחד, הבעל תשובה הזה אמר לי, תבין, הם לא חיפשו, הם לא, הם, איך אומרים, הם השתמשו בי להגיע איתי דרכי לעולם הבא, תפסו עליי טרמפ לעולם הבא שלהם. הם לא דאגו לי. זה לא נכון, דאגו לו. אבל, אומר, פתאום החלפתי מכנסיים, פה לא הננתי אף אחד. אמרו לי, די, אתה כבר בסודר, אתה בסדר, תסתדר לבד, אתה רוצה ללמוד, קח ספר, תלמד. אין חברותות יותר, נגמר, לא עזרו לי. אבל יהודי, כשהוא תופס מה זה, מה זה, מה זה מצווה, מה זה זה, הוא משתגע אחרי זה. הוא משתגע אחרי זה. אבל כשאין לו השגות, אין לו השגות, הכל קטן אצלו, קטן, הוא אדם קטן. אז הוא רואה עכשיו איזה פיתוי, בוא, ראה, עושים זה, כן, כן. הוא אדם קטן, הוא, אז הוא, הוא נופל. ככל שההשגות שלו גבוהות יותר, מה זה עבירה, מה זה מצווה, אז הוא נזהר, הוא מפחד. מפחד מזה ורודף אחרי זה. אז אומר הסבא מכלא, מה עושה את ההבדל, מה עושה את ההבדל בין צדיק לרשע? אומר ההבחנה זה בהשגות, איך מגיעים להשגות האלה? אתם מבינים מה זה תורה ומה זה מצווה? אדם שיקיים המון מצוות, זה מאוד חשוב, הוא חייב, יש מצוות, חייבים. אין פה משחק, זה לא לוקסוס, חייבים לקיים מצוות. אבל משהו יתקדם בלימוד תורה, כי זה ההשגות גדלות אצלו. ההשגות, הוא לומד תורה, הוא לומד. הוא לומד, פתאום נהיה אדם אחר לגמרי. ממילא כן, זה נותן נופך פנימי להכל. כי לעולם המגרש האמיתי שבו אנחנו עובדים, תמיד לזכור כל המצוות. בסוף, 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 מה הקדוש ברוך הוא רוצה? רחמונה לי בבוי, את הלב הוא רוצה. את ההשגות, את ההרגשה בלב, את העבודה הפנימית שלנו, את זה הוא רוצה. את זה הוא רוצה. מתפילין טיפה פחות מהודרות, אבל עם כוונת לב תאורה, או מתפילין יותר מהודרות, עם פחות כוונת הלב. מה עדיף? ברור שפחות מהודר עם כוונת הלב הגדולה. כי בסוף התפילין רוצות את הלב. הבירולם רוצה את הלב. דרך התפילין. מה עדיף? הרבה לב בלי תפילין או תפילין בלי לב? זה תפילין עם, בלי לב, עדיף. כי עם כל הלב, אם אתה לא מניח תפילין, אתה לא מנחת עם תפילין. צריך להניח תפילין בלי להתחכם. צריך להניח תפילין. אבל לתוך זה ליצוק לב, לב, לב. איך בונים? איך יוצקים? איך בונים בניין של בן אדם? זה רק בתורה. זה רק בתורה. השגות שאדם יכול להשיג בשעה של תורה, בהמון מצוות שהוא יעשה בהרבה שעות, הוא לא יעשיג את ההשגות האלה. הוא יקיים מצוות, שכרו הרבה מאוד. עין לא ראתה אלוקים זולתך, יעשה למחכים לו. שכר הרבה הוא יקבל. אבל השגות, גדלות, אין כמו בתורה. זה עולם אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. ההשגות. הרמב״ם, כשהוא כותב לנו, כן? זה רמב״ם שבן אותו כמה וכמה פעמים. ויחי הדרך לאהבתו ויראתו. מה הרמב״ם? איך הדרך? אדם רוצה לאהוב את השם, לירא ממנו. איך? איך הדרך לאהוב אותו? איך להתקדם? איך מתקרבים לבורא עולם? איך עושים את זה? אומר הרמב״ם, בשעה שהתבונן האדם במעשיו ובואיו הנפלאים, הגדולים, ויראה מהן חוכמתו שאין לה ערך וקץ, אדם מתבונן על הבריאה. כן? והוא קולט. כן, אנחנו רואים איזה צ'יפ קטן, אתה מצוא בהתפעלויות מהגאון שהמציא את זה. והגאון שהמציא את כל הממציאים ואת כל העולם שאין כמו המצאה הזאת, היא להתפעל בורא עולם, ברא עולם. מה זה עושה ההתפעלות? התפיסה הזאת להסתכל על העולם, אבל לא כמו שפרה מסתכלת על העולם. שהיא רואה מה שאנחנו רואים בדיוק. לנו יש תפיסה עמוקה של העולם. איזה יופי מה הולך פה. השתבח שמו של בורא עולם שברא דברים כאלה. כשתופסים את העולם בתפיסה של עומק, עובדים עם השכל, העין רואה את העומק, מיד אומר הרמב״ם, הוא נרתע לאחורה, מיד נופל אווירת שמיים. יש לו רספקט מבורא עולם. אז פתאום אומרים לו, תשמע, זה שעשה את כל הזה, אמר לך תעשה את זה, מיד. סגור, לא מתווכח. אבל כשאדם אין לו השגות, הוא מתחיל להתווכח, המצווה הזו לא נראה לו, המצווה הזו כן נראה לו, זה, וזה לא חשוב, וזה כן חשוב, מעומק דעתו. מאיפה אתה יודע? אני שומע אנשים, אני שומע אנשים.
עם כיפות, גם, ובעיקר בלי כיפות. הם מדברים בדיבורי תורה, מדברים, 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 ככה זה ככה. אני אומר, מניין להם הידע הרלוונטי בתחום? כאילו, הוא מדבר על זה. הוא למד פעם את זה? הוא למד את הסוגיה הזו? מאיפה הוא מדבר? הרי, תמיד אני אומר לכם את זה, לא יעלה על הדעת שבתקשורת יעלו עורך דין שידבר על נושא של מיסוי. זה לא התחום שלו. הוא למד עריכת דין, לא מיסוי. לא יעלו רואה חשבון שידבר על רפואה. לא יעלו רופא שידבר על, אני יודע מה, על אינסטלציה. הוא רופא. הוא מאוד חשוב, הוא רופא, למד המון שנים, יותר מאינסטלטור, אבל הוא לא מבין מאינסטלציה. הוא לא יודע לפתוח סתימה, הוא רופא. אבל כשמגיעים לדיבורים של תורה, מעלים רופא, אינסטלטור, רואה חשבון, כולם, מדבר. לא נראה לו, נראה לו ככה. כי למדת את זה. עכשיו, הספרות שיש על התחום הזה, זה הרבה יותר מכל התחומים האחרים. הרבה יותר עמוק, הרבה יותר רחב. אני אומר, זה כל כך לא אינטליגנטי, השיח הזה בכלל. אתה שומע אנשים שאין להם שום מושג קטן, קטן, בתחום הרלוונטי, ומעלים אותם ומדברים. ומדברים, ומדברים, ומדברים. אתה אומר עצמך, אתה צובד, זה אמיתי או לא אמיתי? הם היו מעיזים להעלות רואה חשבון שדבר על ייעוץ משפטי? הוא רואה חשבון, הוא לא ייעוץ משפטי. אז איך פתאום מעלים אותו לדבר על תורה? מאיפה יש לו? הוא למד את זה? מאיפה הוא יודע? מה, בתור השלמה לתואר לקח קורס? מה? מזה לא יוצאים שום דבר? מה זה הדבר הזה? אני אומר לכם, לא רק אנשים בלי כיפות, לפעמים גם עם כיפות, הם שמדברים, הוא למד. אני אומר לכם, אני לא מעיז להגיד מילה, בלי שהכל כתוב לפני כן. אני יושב, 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 לא אומר לכם מילה מעצמי, מה אני הרבה, איפה אני יכול לדבר משהו? מה זה של, התורה זה של אבא שלי שאני יכול לחלק אותה למי שאני רוצה, איך שאני רוצה, לעטוף את זה, לבנות את זה. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. צריך השגות, השגות. כשבן אדם מבין, קולט, מה זה הבורא עולם, שהוא ברא עולם כל כך מורכב, מורכב מכל כך הרבה חיות, כן, שינויי מזג האוויר, והכל עובד בסירקולציה, הכל עובד בתיאום מושלם אחד עם השני, מדבר לדבר, והכל זה הרמוני כל כך, והכדור הזה בתוך כל הגלקסיות, איפה הוא ממוקם, בדיוק במיקום, הכל, אתם קולט את העומק של זה, אז הוא אומר, אנחנו אומרים, מהעולם הוא יכול להבין אז כמה עמוקה התורה, הרי שניהם זה אותו אחד עשה. ואם הוא אומר לך ברור עולם, תקשיב, כל הבריאה היפה המשוכללת הזאת, היא פנטסטית. כן? היא פנטסטית. כל זה, זה הסתכל באורייתא או ברא עלמא, הכל זה בעצם היטל של התורה, בתורה זה יותר מזה. התורה זה התוכנית של הכל. זה דברים, זה עושה השגות. אז פתאום בן אדם אומר, מה אני יש לי להתווכח? ברור עולם אומר לי, זה טוב. זה טוב. ברור עולם באמת בא לקראתנו. אמרנו, תאמו, ראו כי טוב השם. אומר, אתה לא סומך עליי, בוא תיתם. קח ביס, תראה. בוא, תעשה שבת כמו שצריך, באמת אבל. למצוא חפצך ודבר דבר, כמו שצריך, שבת כמו שצריך. תתכונן לשבת, תכין אוכל לשבת, תתלבש בגדי שבת, תשמור שבת כמובן, תתפלל כמו בן אדם, כל אחד לפי העדה שלו, המנהג שלו. בוא תגיד לי, אחרי 24 שעות, אם זה היה אותו דבר. אתה פתאום תטעם באוכל, טעם שאתה לא מכיר. אותו אוכל. אותו אוכל. זה דברים שהם השגות. ברגע שיש לך השגה פנימית, אבל זה הכל נוגע מההבנה. אנחנו חיים את החיים, הכל בצורה מאוד שטחית. אנחנו שטחיים מאוד, מאוד. ברור עולם, אנחנו אומרים את זה בתפילה. להודיע לבני האדם גבורותיו. וכבוד הדר מלכותו, בורא עולם, כן, יכל לברוא אותנו כנשמות כאלה מרחפות במקום שהוא אינסופי, ולעשות מה שצריך לעשות, זה הכל. לא, הוא לקח אותנו ועשה לנו באמת הפקת ענק, העולם שסביבנו. מדהים, מדהים, כל כך הרבה סוגי חיות וחיים ונופי, הכל. למה הוא עשה את כל כך, את כל המשות? זה עוזר לי שיש איזה, אני יודע מה, איזה חיפושית זבל בסוואנה, באפריקה. נתנו לך, כן, כן, לך סקית הרוי בנשונל, אומרים לך שם הדברים יפים. אז לא להתפעל מהסוואנה, להתפעל מזה שבראת הסוואנה, אז בשביל זה זה בא. להודיע לבני האדם גבורותיו, בורא עולם ברא את זה, כדי להראות לו מה הגבורה שלו בטבע. עכשיו תעברו לעולם הרוח, אז מה זה בוי רואי לו? אבל זה כל זה, זה דיבורים של תורה.
אדם שיקיים, כן, נניח, כל יום תפילין, כל יום תפילין, כל יום תפילין, הוא לא משיג את מה שאנחנו עכשיו אומרים. כי הוא לא לומד. אין לו גדלות. אז בהחלט זה יכול להיות שהוא יגמור נניח תפילין, והשם ישמור לאן הוא ילך אחר כך. טוב, רגע, הלו, אנחנו תפילין, אז אתה בעניין, מה אתה עושה שם? זה לא מתאים, זה... אין לו השגות, הוא קטן. קיים מצווה, וזהו, קיים את המצווה, גמרת המצווה. ראינו, המצווה היא לא מגינה מיצרה, לא בשעה שעושים, לא בשעה גם אחרי. זה לא עוזר לו, תורה, התורה בשעה היא עוזרת, ליצר הרע היא עוזרת, לפחות כשלומדים, היא עוזרת. היא נותנת לך, היא בונה אותך, אתה גדל, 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 גדל. זה סוגיות של עומק, סוגיות של רוח. אתם תראו, אנשים, כאלה, אני לא יודע, זה תופס גם אנשים שלומדים תורה באופן קבוע, אבל זה יותר תופס אנשים שלא לומדים תורה. בדרך כלל אנשים שהולכים, יש להם שיעורים, וזה עניתי בכל מיני מקומות במשך החיים. כל דבר ביומיום יותר חשוב מהשיעור. כל דבר, אם יש לו את זה או את זה או את זה, אז הוא לא יכול לבוא לשיעור. מתי הוא בא לשיעור? אם לא היה לו לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא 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 ולא, והוא ירגיש טוב, אז הוא בא. אבל אם אחד מהמשתנים לא מסתדר, הוא כבר לא בא יותר. מאיפה זה בא השגאון הזה? כי לא יודעים מה זה תורה. לא יודעים מה זה תורה. לא מבינים את תרום ערכה, וחזל מדברים הרבה, אבל גם את חזל צריך ללמוד בשביל הדעת. כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נהגי יומם ולילה. אתם יודעים, עריכות כן, עריכות כן, אומרים את זה בברכת החודש, לא יודע, בנוסחים הספרדים, בעוונות אני אשכנזי, בנוסח אצלנו, חיים ארוכים, אומרים, חיים ארוכים, מה זה חיים ארוכים? זה לא ארוכים הרבה שנים, אלא זה איכות חיים, חיים טובים, כי הם חיינו ואורך ימינו, זה לא רק אריכות ימים, לפעמים אדם אפשר לעשות את החיים, יחיה עד גיל 120, אבל באיזה מצב? השם ישמור, עדיף שכבר ימות, תראו אנשים זקנים, בתי אבות, זה לא חיים. ואורך ימינו, אריכות ימים, בתוך בריאות, אפילו מברכים אדם, שתהיה תאריך ימים. תברכו אותו שיאריך ימים בבריאות, שזה יהיה חיים. אחרת היה עדיף שימות. זה לא חיים, סובלים. לא יכול לעשות שום דבר עם עצמו. אריכות ימים כן, אבל באיכות חיים. כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נהגי יומם ולילה. רגע, אבל אם נהגי יומם ולילה, אז הלך החיים. לא, זה החיים. תאמו, הוא כי טוב השם. אין לך השגות, אתה לא מבין, אתה בכלל יודע על מה, אין לך מושג על מה אתה מדבר, אתה לא קרוב לעניין. זה נראה לך איך אומרים, באת לשיעור ואחרי זה הולכים לעשות חיים. לא, זה החיים. זה החיים. אבל אדם שהוא סופג, אבל זה צריך, איך אמר רבי עקיבא, צריך שימוש חכמים. צריך לגדול, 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 אחרת, כשאדם הוא קטן, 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 אז הוא נופל. ההשגות שלו נמוכות. ואיש כי יהיה צדיק, תראו דוגמאות. ואיש כי יהיה צדיק, ואני רציתי רק את זה כהקדמה. אנחנו מעריכים מדי. ואיש כי יהיה צדיק, זה פסוק ביחזקאל. ואיש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה. אדם צדיק, עשה משפט, צדקה. אל הערים לא אכל. ועיניו לא נסע אל גילולי בית ישראל. ואת אשת רעהו לא תימה. ואל אישה נידה לא יקרב. והנביא ממשיך שם כל מיני מעלות. הגמרא בסנהדרין מבארת מה זה הכוונה. דרש רבך ברב חנינה, מהי דכתיב אל הערים לא אכל? מה הכוונה אל הערים לא אכל? איש צדיק אל הערים לא אכל. מה, הוא לא אכל ערים? לא אוכלים, לא עושים דברים כאלה. מה זה אל הערים לא אכל? שלא אכל בזכות אבותיו. הכוונה היא, כן, אברהם, אבינו, האבות והאמהות, זה הערים והגבעות, חזקים. אדם שהוא צדיק, הוא לא נזקק לחייו זכות אבות. יש לו מספיק זכויות מעצמו. הוא שווה את החיים של עצמו. בורא עולם אוהב אותו כמו שהוא שווה את זה. לא משאירים אותו פה בגלל שאלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. בלי זה. הוא מעצמו, הוא צדיק. לא אכל בזכות אבותיו. ראשי אומר שהוא יצטרך לזכות אבות. ועיניו לא נסע אל גילולי בית ישראל. מה זה גילולי בית ישראל בדרך כלל? עבודה זרה. שהוא לא הלך לעבודה זרה. אומרת הגמרא, לא דור פה לעבודה זרה. שלא הלך בקומה זקופה. ראיתם פעם גדולי ישראל איך הם הולכים? כולם יש להם כפיפות קומה. לא הולך אחר. לא, כפיפות קומה.
זה הכוונה, ועיניו לא נשא אל גילולי בית ישראל. ואת אשת רעהו לא תימא, אז כולם מבינים מה הכוונה. אשת איש, השם ישמור. אומרת הגמרא, לא, מה פתאום? שלא ירד לאומנות חברו. חבר שלו פתח חנות, שהוא לא פתח חנות ליד. הוא פוגע לו בפרנסה. ואלישע נידה לא יקרב, זה איסור קרת, פשוט, כתוב בתורה. אומרת הגמרא, לא, זה לא הכוונה. שלא נהנה מקופה של צדקה. אנחנו כולם אוהבים חינם. אתה יכול להביא לי, תחשיג לי שם איזה? לא, אדם שלא בחינם. יגיע כפיך כי תאכל. זה המעלה הגדולה. חי בצמצום, חי מה שיש. ככה הגמרא מסבירה. לא משנה למה הגמרא מסבירה ככה, זה לא הסוגיה שלנו. מה אני כן רוצה כאן שתראו? הנביא יחזקאל, אנחנו מאמינים לגמרא, כשהוא כתב לנו, ולא נשא עיניו אל גילולי בית ישראל, לא הלך בקומה זקופה. זאת אומרת, הוא קורא לקומה זקופה עבודה זרה. אדם שהולך קומה זקופה, הולך ככה כולו כבוד ועיקר, בעיניים של הנביא יחזקאל, זה עבודה זרה. לא יגזים קצת? לא יגזים קצת? אז הוא הולך זקוף. אז הוא לא ענב. עבודה זרה עשית אותו? אשת רעהו לא תימא. מה זה? אומרת הגמרא, הכוונה היא שהנביא יחזקאל התכוון שהוא לא פתח חנות ליד חבר שלו. יש כאן מישהו מתפרנס באזור הזה, או האינסטלטור המקומי החשמלאי, לא נכנס לו לתוך פרסם את עצמו באזור הזה, נותן לו, זה שלו. הוא לא... רגע, אז בשביל הנביא יחזקאל, איך נקרא בן אדם שפותח חנות ליד חנות? כמו אדם השם ישמור שמתמש את איש. לא יגזים קצת? לא יגזים? זה נשמע הגזמה. ככה לקרוא לדבר כזה. בסדר, לא. פרנסה משם, הרי כל מי שעושה את זה, איך מתחילים? אמונה גדולה. פרנסה משמיים, אין אדם נוגע ומוכן לחברו, כי אם לא נימה, המזונות קצובים משם ראש השנה לראש השנה, מה הוא דואג? טוב, אז בואו יפתחו לך גם כן משהו. הנביא יחזקאל קורא לזה אשת רעהו תימא. לא, זה נראה גזמה כזאת. אישה נידה לא קרב. כן, אישה נידה זה איסור קרת. מה זה אלישע? לא נהנה מקופה של... מה, מי שנהנה מקופה של צדקה זה... זה כמו השם ישמור, איסור קרת. מה הנביא יחזקאל מתכוון? מה... בשכל שלנו אומרים זה הגזמה. זה לא קשור. לא קשור. נכון? כי אנחנו אנשים קטנים קטנים, אנחנו מגיבים, אנחנו לא נבלים מדברים קטנים. אנחנו רק מדברים מאוד גדולים נבלים. נידה, אשת רעהו תימא, עבודה זרה, זה מבהיל אותנו. אבל אצלנו לפתוח חנות ליד חנות, מה זה? בקטנה. לקחת למישהו עבודה? אפשר לחשוב, לא לגעתי לו בשביל, אה, בסדר, יהיה לו משהו אחר. להיות בקופה של צדקה, כל מיני דברים כאלה, זה... זה לא נראה לנו, לא, אנחנו אנשים לא מגיבים מדברים קטנים. אבל אצל הנביא יחזקאל שיש לו השגות, הוא אומר, אתה יודע מה זה הלכת בקומה זקופה? אצלנו מה זה הלכת בקומה זקופה? בסדר. אז טוב, אז אתה לא צדיק גדול. אצל הנביא יחזקאל, מה, הוא הולך בקומה זקופה? מה, אין לו יראת שמיים? מה, הוא לא רואה בכל דבר ברור עולם פה, ככה הוא מחביא את עצמו? הוא לא רואה בורא עולם? הנביא יחזקאל קורא לו, זה עבודת גילולים. זה עובד עבודה זרה. הוא לא רואה אלוקים כל הזמן. אנחנו כאלה קטנים, אנחנו נצאים, שיהיה הולך זקוף, מה זה בכלל? שום דבר. אין לנו ערך לכלום. לכן אנחנו גם עושים עבירות. כי אנחנו, אין לנו שום השגה ושום דבר. אצל הנביא יחזקאל לפתוח חנות ליד חנות, הוא פותח חנות, הוא מצייר מישהו, מנסה לקחת למישהו משהו. כשנביא יחזקאל זה כמו לקחת לו את האישה. אצלנו זה לא, מה פתאום? אצל הנביא יחזקאל זה אותו דבר. הכל חמור. אצלנו אנחנו אנשים בלי שום תוכן, אנחנו מאוד שטחיים. לא מגיבים לדברים שאנחנו החלטנו שהם קטנים. אבל אצל הנביא יחזקאל, בשביל זה הוא היה נביא. לא כמונו. הוא ראה מה זה לפתוח חנות ליד חנות, הוא ראה, הוא ידע מה זה, מה ההשלכות של דבר כזה. הוא אומר, לקחת למישהו משהו? זה כמו לקחת לו את אשתו, מה אתה עושה לו? אתה לוקח לו את הפרנסה? אתה נורמלי? אנחנו לא מגיבים לזה. אנחנו בלי השגות, נמוכים.
בתורה כתוב, פרשת פסח חומש בראשית, ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלעם פילגש אביו, וישמע ישראל והיו בני יעקב 12. פסוק מוזר. יעקב אבינו והבנים שלו מגיעים לארץ ישראל. זה היה אחרי שרחל נפטרה. וילך ראובן וישכב את בלעה פילגש אביו. בלעה הייתה פילגש רחל. וישמע ישראל והיו בני יעקב 12. כאילו מה הסיום והיו בני יעקב 12? זה כבר כתוב 12. כאילו מה עכשיו, מה קשור פה לסיפור? אומר רשי, וישכב. מה, הוא באמת שכב עם פילגש אביו? עם בלעה? מתוך שבלבל משכבו, מעלה עליו הכתוב כאילו שכבה. מה היה? ורשי מספר. כשרחל הייתה חיה, אז יעקב אבינו, איפה היה הבית שלו? היה ארבע אוהלים. היה לו ארבע אנשים. רחל, לאה, בלעה וזלפה. עכשיו, הוא היה עם כל אישה. אבל איפה הבית שלו? איך אומרים הבית הראשי שלו? אצל רחל הייתה עקרת הבית, עיקרו של בית. כשנפטרה רחל, אז הוא קיפל את הציוד, היא נפטרה, ביטלו את הבית, האוהל הזה. הוא קיפל את כל הדברים שלו, והוא לא העביר את זה לאוהל של לאה, אלא הוא העביר את זה לאוהל של בלעה, לשפחת רחל. כאילו הייתה ההמשך שלה. אמר ראובן, אין, מלא אמא שלי שהלאה, היא האחות הגדולה, היא הצטערה מאחותה הקטנה. ניחה. אבל שהיא תצטער מבלעה, מהשפחה של אחותי הצעירה, אחותה זה. כאב לו. אז הוא הלך ולקח את המצעים, את המיטה של יעקב, והעביר את זה לאוהל שלה. בלבל את היצועים. יעקב חזר מהזרע, מגיע לאוהל של בלעה, היא אומרת לו, לא יודע, הגיע ראובן, לקח את הדברים, לקח, לא יודע. איך התורה קורא לזה? וישכב. מתוך שבלבל יצועי, זה נקרא כאילו, מה הקשר? מה הקשר? אז, תגידו לי, זה דומה? מה שהוא עשה למה שכתוב עליו שהוא עשה? ולכן התורה מזה, והיו בני יעקב 12. התורה אומרת, אל תתאה לחשוב שהוא רשע. שר צדיק. הוא לא עשה שום דבר. כן, הוא מחל כבוד אמו. כאב לו עליו כשאימא שלו מתבזה. והיו בני יעקב 12, נשאר אחד מהשבטים. אם הוא היה חלילה שוכב עם אשת אביו, הוא לא היה נחשב אחד משבטקה. זה היה נמחק. היה נמחק. וזה התורה מסיים, והיו בני יעקב 12. להגיד לך שתדע לך, נשאר צדיק, לא להתבלבל. נו, אז אם הוא לא עשה את זה, והתורה לא התכוונה לזה, אז למה כתבו את זה? אז למה כותבים את זה ככה? כי התורה מלמד אותך... אתה יודע מה זה? אבא עושה משהו, ואתה מחליט שזה לא בסדר. אתה עושה אחר, מזיז לו את זה. אתה יודע מה זה? אתה מבין מה? אתה רואה אומר לנו, תראו ציון. ציון, לא לשבח, כן? אבל תת ערך לדבר. זה חמור מאוד. אצלנו, בסדר, מה כבר עשה? לקח את זה, בסך הכל אמא שלו הייתה עצובה, וזה, לקח. בסדר, אפשר לחשוב, לא עשה כלום. אנחנו עדיין נותנים לו גם כן ציון לשבח, צדיק. התורה כועסת עליו, יעקב אבינו כשהוא מברך אותו ב-120, ראובן בחורי אתה כוחי וראשית אני יתר שאת ויתר עוז, פחז כמיים אל תותר כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. יעקב אבינו גוער בו על זה, יעקב אבינו גוער בו. לקח לו את הבחורה על המעשה הזה, לקח לו את המלכות, לקח לו. את המלכות נתן ליהודה, את הכהונה ללוי, את הבחורה ליוסף. יעקב אבינו מחל זה. והתורה אומרת, זה חמור מאוד. אצלנו שאנחנו, אין לנו ערך לשום דבר, אנחנו מזדעזעים מוישכב. בלבל יצועים, בסדר, לא נורא. לא, התורה אומרת, זה נורא, זה נורא מאוד. כותבים את זה במילה כזאת חמורה. לנו זה לא נתפס בכלל. אין לנו השגות. אנחנו לא אנשים ערכיים. אנחנו לא מגיבים לדברים האלה. אומר רב חלבוי, אומר רב הונה, כל הקובע מקום לתפילתו, זה גמרא מסכת ברכות, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. אדם שהוא מתפלל למקום קבוע, יש כמה פשטים בראשונים, מה הכוונה? קובע אותו מקום, אותו בית מדרש, אותו מקום בבית מדרש, לא משנה, תלמדו בהלכה מה זה אומר בדיוק. אבל מי שקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו.
וכשמת אומרים לו, כשהוא נפטר, אפשר להגיד לו בהלוויה שלו, אי ענב, אי חסיד, מתלמידיו של אברהם אבינו. רגע, אפשר לחשוב, בן אדם, זה מתפלל באותו מקום קבוע. אלוקי אברהם בעזרו, כשהוא נפטר אומרים לו, אי ענב, אי חסיד, תלמידיו של אברהם אבינו, לא הגזמנו קצת? לא הגזמנו קצת. כי אנחנו אומרים, אדם שמתפלל במקום קבוע, מה עולה לנו בראש? אני, אייל וקסלר, התפלל באותו מקום, אותו מקום, אותו מקום, כבר אלוקי אברהם בעזרו, מגיע לי כבר שיהיה, והקדוש ברוך הוא יעזור לי על כל דבר. אחרי המאה ועשרים, יגידו בהלוויה שלי, עיינה ויחסים, תלמידיו של אברהם אבינו. זה לא נראה לי הגיוני, כי אני יודע שאני לא ענה ולא חסיד, ולא מתלמידיו של אברהם אבינו. לא נראה לי הגיוני, נכון? אנחנו קוראים את זה גמרא, לא מבין. כי הגמרא לא דיברה עליי. הגמרא אומרת, הקובע מקום לתפילתו, מדובר פה על אדם שמתפלל. מה זה מתפלל? זה לא נראה בראש, מתפלל, מה שאנחנו מדמיינים בראש, אני עם הסידור, מתפלל. מתפלל, חולם. אז אתה לא מבין, אלוקי אברהם בעזרו, עיינה ויחסיד. אבל כשהגמרא אומרת מתפלל, היא מתכוונת לאדם שמתפלל, עומד מול בורא עולם, אני כלום, אתה הכל, לי אין שום דבר, הכל ממך, ואני מבקש ממך, אני לא בסדר לבד, הכל אתה. אז הוא אי ענב, אי חסיד, הוא מתלמידיו של אברהם, אבינו שם מתפלל. רק הוא יש לו עוד מעלה, שהוא גם קובע מקום מתפילתו. הוא לא סתם מתפלל, הוא מתפלל גם במקום קבוע, אצלו תפילה, זה לא חפלה, פעם פה, פעם פה, פעם שמה, פעם על הראש, פעם במיטה. הוא רציני, באותו מניין, באותו שעה, באותו כיסא. זה הגמרא. אז קוראים גמרא, אפילו גמרא אתה כבר לא יודע להבין. אין לנו השגות בשום דבר, אבל אדם שמתפלל באמת, ועוד גם קובע מקום מתפילתו, זה אי ענה ואי חסיד, מתלמידיו של אברהם אבינו. מי שיודע לעשות את זה. זה, אנחנו מדברים כל הזמן על מה שנקרא, לאן אנחנו צריכים להגיע. אבל כולנו מרגישים, כן, כל הזמן, וזה, אנחנו לא כאלה. אנחנו רחוקים מזה. אז איך אומרים? באווירה. אנחנו שבוע עכשיו לפני תשעה באב. אנחנו בעצם, באמת, באמת, אנחנו בשבוע של תשעה באב. תשעה באב זה יהיה בשבת. זה יהיה בשבת. בשבת אנחנו נוהגים מנהגי אבלות, אז עושים, מעבירים את זה ליוד באב. לא מקדימים פורענות, מאחרים אותה. מה גם שיוד באב, בית המקדש גם נחרף ביוד באב, נשרף ביוד באב. בתשעה באב בחצות היום הציתו שונאים אש בהיכל, אז הם הציתו. והיה מחצות היום, לא חצות הלילה, חצות היום, בצהריים, בתשעה באב, הדליקו את האש, והיה בוער עד סוף תשיעי וכל עשירי. לכן מנהגי האבלות ממשיכים לתוך העשירי. שנה שאי אפשר לצום בשבת, אז גם, הקדומי פורענות לא מקדימים פורעניות, דוחים אותם. וגם שבאמת, עשירי באב זה התאריך. אז בואו קצת, מאותו עניין שאנחנו מדברים עליו, קצת, בואו נקרא קצת. כמגדל דוד צוואריך. מה זה מגדל דוד צוואריך? צוואריך של מי? מה מדברים פה? אומר המדרש, זה בית המקדש שנמשל כצוואר. בית המקדש נחשב כמו צוואר. ולמה? למה הוא נמשל לצוואר? כשם שצוואר יותר חביב מכל הגוף, שאם ינטל אחד מאיבריו של אדם יש לו חיים, מורידים לאדם יד, רגל, אפשר לחיות, תורידו לו את הצוואר, נגמר. ניטל הצוואר, אין לו חיים. כך אין לישראל חיים שחורב בית המקדש. שחרב בית המקדש, אין חיים. כשרוצים לשחוט, איפה פוגמים? בצוואר. צוואר זה נקודת החיבור בין המוח, שזה הקונטרול, לבין כל כלי המעשה, הגוף. אתה מנתק את זה, כלי המעשה בטלים. כלי המעשה בטלים. כמגדל דוד צוואריך, אנשים קוראים את זה, מסלסלים, אבסוטים. אתה יודע מה אתה אומר? שבלי בית מקדש, צריך לבכות שאתה אומר את זה. בלי בית מקדש אתה לא חי. דווקא אני עושה חיים. זה הבעיה, שאתה אפילו לא מבין שאתה מת. אבל בן אדם שלומד, לומד, ויש לו השגות, הוא קולט עד כמה אנחנו חסרי חיות, חסרי חיים. אנחנו חסרי חיות. גם בתקופות שנראה לנו שאנחנו באורות, שעשינו איזה מצווה, וככה יש לנו עונג וזה,
זה לא אפילו מעין ודוגמת הטעם האמיתי שהיינו אמורים לקבל אילו היה בית מקדש. שאז היה דופק. היה דופק, הלב היה עובד, הכל היה עובד, היינו... אתם מבינים למה... כן, יש כל מיני מנהגים, מנהגי אבילות בתקופה הזאת. כל עדה ועדה, לפי המנהג שלה, כל אחד שלא יזוז והמנהג שלו. אבל לפי כל העדות, בתקופה הזאת צריך להתאבל, והאבילות היא פנימית. האבילות היא לא בחוץ. עושים מעשים חיצוניים לבטא, אבל העבודה היא אבילות בלב, על מה אנחנו בוכים. וכל אחד יכול לראות את זה על עצמו, כי אנחנו כל כך הרב. אין יהודי שלא רוצה לעשות רצון השם. אין יהודי שלא... אומרים עכשיו מישהו הבא ואומר לכם, בוא, מחר אתה תקום בבוקר, תהיה הרב עובדיה יוסף. בלי להתאמץ. ככה תקום. אתה רוצה? חיים כנס, אתה רוצה? למה לא? צדיק צדיק. אנחנו מאוד רוצים. אין לנו בעיה שאנחנו לא רוצים. הבעיה היא שאנחנו אבל בסטטוס של כמעט מיואשים מזה. כאילו מה אני, איך, מה, לא שייך. לא שייך, לא בעניין. אדם יכול להרגיש, אנחנו כמו מתים. כמו מתים, אנחנו לא יודעים, לא מתפקדים. אומר המדרש, על אלה אני בוכייה. זה פסוק באיכה. על אלה אני בוכייה, אומר המדרש. רבי יהודה אומר, על סילוק הדעת, על סילוק השכינה. כשאין בית מקדש, אין שכינה, שכינה לא שורה עלינו. ממילא אנחנו, הדעת שלנו לא במקום, אנחנו מרגישים את זה. אנחנו יודעים מה חשוב, אבל אנחנו לא יודעים לחבר סיבה לתוצאה, לא יודעים לעשות עם זה משהו. פגרים מתים. זה עצוב. אנחנו כאילו בוכים על בית המקדש, כאשר נקוד על בית המקדש, לא נקוד על בית המקדש. אנחנו זה, הרי על ידי בית המקדש זה שכנתי בתוכם. החורבן הוא ניכר עלינו, לא שעכשיו שמה בהר הבית יושבים שמה ערבים, לא זה הבעיה. הבעיה היא זה אנחנו, אנחנו פגרים מתים. פגרים מתים. על אלי אני בוכייה, על סילוק הדעת, סילוק השכינה. רבי נחמיה אמר, על ביטול כהונה ומלכות. אין לנו דברים אמיתיים. רבי ישוע בן לוי אומר, על ביטול תורה. אבל למה יש תורה? הנה, עכשיו אנחנו בשיעור תורה. זה רחוק, רחוק מהדבר האמיתי. כמה שזה גדול, וכמה שזה נפלא, וכמה שאין מילים לתאר מה שאנחנו עושים כשלומדים תורה. אבל זה רחוק, רחוק, רחוק מהאורגינל. רחוק. רבי שמואל בר נחמני אומר, על עבודת כוח, עבודה זרה. בוכים על עבודה זרה. איזה עבודה זרה? מישהו מכיר עבודה זרה היום? כן, כולנו עובדים, אבל זו עבודה שהיא זרה לנו. אנחנו עושים, עובדים כל היום, לא לדבר הנכון. זו עבודה זרה. מה זה קשור? על אלה אני בוכייה? כי כשעם ישראל אמר, כן, על העגל, איך הוא הצביע? אמר, אלה אלוהיך ישראל. על אלה אני בוכייה, הכוונה היא, על זה שעל אלה, על אלה אלוהיך ישראל, אני בוכייה. על עם ישראל שהוא כל הזמן, כל אחד עם העגל זהב שלו. זה אוהב את זה בזהב, זה אוהב את זה בכסף, זה אוהב את זה בצ'קים, זה אוהב את זה במזומן. אבל זה כל האנשים בראש שלהם. על אלה אני בוכייה, זה חורבן. רבי זבדי בר לוי אמר, על ביטול הקורבנות, אין קרבה לבורא עולם, אין כלום, אין עבודה, אין קרבה, לא קרובים. רחוקים, רחוקים, רחוקים. רחוקים. כן, אנחנו אומרים, קרוב השם לכל קרוב, לכל אשר יקראו באמת. כל כך קשה. קרוב השם, למי שקורא לו באמת, אבל קשה לנו להתקרב אליו כל כך. קשה לנו. אנחנו רחוקים, אנחנו מרגישים את זה. חורבן. מי שמתו נביאים ראשונים, ככה אומרת המשנה במסכת סוטה. נביאים ראשונים, כוונה היא זה הנביאים של בית ראשון, כי היו נביאים בבית שני גם בהתחלה. חגי, זכריה, מלאכי, היו... ממש בהתחלה, בהתחלה של בית שני. אבל מי שמתו נביאים ראשונים, בטלו אורים ותומים. אורים ותומים זה היה מצב שאדם היה מגיע לכהן, היה שואל שאלה, והכהן היה שואל בהשם, והיה אבני החושן שהיו הליבו של הכהן, היו מנצנצות לפי אותיות, והכהן ברוח הכהן שידע להבין מה זה אומר. הוא לא נביא הכהן, אבל הוא מתקשר, שיחת חינם לבורא עולם, לא לג... הלו, מה? תח תשובה, כן, לא, זה, ככה, ככה. אתם יודעים מה זה חיבור כזה לבורא עולם? הרי כל אחד מאיתנו לא יודע בשום רגע נתון האם מה שהוא עושה זה נכון או לא.
אנחנו לא יודעים, אנחנו בוכים בחושך, בגלל שישים באפלה, אולי זה, אולי זה, אנחנו מלאים ספקות. התרגלנו לחיות בחוסר ודאות. אז חוסר ודאות אצלנו זה חוסר ודאות קיצוני. אבל שאלו כל אדם, כל רגע נתון, הוא נמצא באיזה מקום, אתה בטוח שאתה במקום הנכון? הוא לא באמת יודע. הוא אומר, נראה לי, לא יודע, יש לך משהו יותר טוב, לא יודע. כן, ככה, ככה כולם, לא? שאלו, אף אחד מישהו יודע מה, מישהו יודע בדיוק מאין, לאן ולמה. אנחנו לא יודעים שום דבר. ברוך אתה, אני נבין, אני יכול, לא משנה, כולם בדברים. זה איבדנו בבית ראשון כבר, זה עוד לפני בית שני. בית שני כבר לא היה הורים ותומים. היה חושן, אבל לא היה הורים ותומים כבר, זה לא עבד. משחרב בית המקדש, פה אומרים המפרשים, השני, בית המקדש השני, בטל השמיר. שמיר זה הייתה איזושהי סוג בריאה כזו קטנה, כמו תולעת, שאיתה הם היו יודעים לסטט את אבני החושן. זה חיה שכל השימוש שלה היה לצוחק קדושה. משחרב בית המקדש השני, אז נחסר מהבריאה דברים שהשימוש שלהם היה בעצם לבית המקדש. אין יותר, לא צריך את הבריאה הזו יותר. נופת צופים, כן, פעם איזה מורה אחד, לא שמעתי אותו אומר את זה, שמעתי מישהו שציטט את המורה הזה. הוא אמר על איזה תלמיד, היה איזה תינופת צופים. אבל לא תינופת צופים. נופת צופים. נופת צופים זה דבש שהגיע מצופים, מקום שנקרא צופים. היה דבש מיוחד בטעמו וריחו. מישהו יודע מה זה היום? לא, יודעים מה זה דבש דבורים. הדבש הזה בטל. טוב. ופסקו אנשי המנה. אומר רשי. תוספות יום טוב מביא את הרשי הזה. אנשי המנה, אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא. מה תגידו? גם אנחנו מאמינים. אומר רשי, לוותר ממונם. אנשים שמאמינים, אבל לא עד הכסף. אחרי הכסף. למה? לנוי מצווה. לא לקיים מצוות. לנוי. שהיא מצווה עוד יותר יפה, עוד יותר יפה, עוד יותר יפה. לצדקה. להוצאות שבתות וימים טובים. לא להוצאות קריסו בשבתות וימים טובים. אלא הוא לא חושב על מה... על עצמו. הוא חושב על השבת ועל הימים טובים. הוא מוציא כסף. והוא מוציא כסף. על צדקה. הם אנשים, יאללה, שילך לעבוד. לא, תוציא, תוציא, נותן צדקה. על נוי מצווה. טוב, זה קשר, מה, זה בסדר, מספיק. זה יהיה גם יפה. למה? לך לא חבל על הכסף? אנשי המנה, הוא מאמין בבורא עולם. מה, נראה לך שתפסיד כסף כי אתה מוציא את זה על מצווה? תגיד, אתה אמיתי? אתה דתי בכלל? נראה לך שאם תוציא על מצווה, יהיה לך פחות כסף, כאילו בשמיים יגידו, השכן שלו לא מוציא על מצוות, מגיע לו הרבה כסף. הוא מוציא על מצוות, טוב, תורידו לו מהחשבון. שואל לו פחות, שואל לו מה לאכול. זה לא אמיתי. אבל אנחנו מגיעים למצוות עם כיפה על הראש, מתחילים לעשות חשבונות, כמה זה עולה, כמה זה עולה, אפשר לחשוב שאתה קונה רכב, אתה עושה גם אחרי זה חשבון. מה זה? אנשי המנה, עבדו אנשי, פסקו אנשי המנה. אתם מבינים? המשנה אומרת, בטל השמיר, אין נופת צופים, אין יותר, לא רק שאין בית מקדש, אין גם איך לעשות חושן, אין את הכלי שאפשר לעשות איתו, היה בריאה כזו, אין אותה יותר. אין דבש, דבש הוא מיוחד בטעמו, למה? כי גם אין אנשים מיוחדים יותר. בטלו, פסקו אנשי המנה. אז למי? לנו? חלקי חילוף? מה? אין, לא מגיע. שנאמר, ראשי השם כגמר חסיד, כיפסו אמונים בבני אדם. רבן שמעון בן גמליאל אומר, משום רבי יהושע, רשב"ג, זה דור, הוא היה רשב"ג הנהרג, זה שמעשרה הרוגי מלכות, אם אני לא טועה. הוא אומר, משום רבי יהושע בן חנניה, מיום שחרב בית המקדש, אין יום שאין בו כללה. אין יום שאין בו כללה. על זה הגמרא אומרת, אמר רבא, בכל יום ויום מרובה כלילתו משל חברו. כל יום עוד יותר מקולל, עוד יותר מקולל. מה זה מקולל? מה זה כללה? דבר שהוא שווה, אז הוא כבד, ולכן הוא מכובד. או יקר, יקר המציאות. יקר, כן, בלשון הקודש, אבל בארמית זה יקר זה כבוד. יקר הוא גדולה. דבר חשוב.
ההפוך מכבד, מיקר, מכבוד ומכבידות, זה קלון וקללה. כן? לקלל מישהו זה לבוז לו. הוא לא שווה כלום. הקללה חלה עליו, לא יהיה לו מה שיש לו. מכבד, מיקר, הוא נהיה זול. נהיה קלון. קלון זה מלשון קללה וקל. הפוך מכבוד, כבד, כבידות. אין לך יום שקללתו מרובה מחברתו. כשהיה בית מקדש, אז היה שפע, ירד לעולם. הוא ראה מביאה שמגויים היו יודעים מה בית המקדש נותן להם, לא לנו. להם. כמה טוב להם. היו עושים שמירה עליו. כבר לא יודעים. אין לך יום, כשאין בית מקדש, אין לך יום שקללתו... מה זה קללתו? הכל קל. אין ערך לשום דבר, בוא נזכר על עצמנו. אנחנו לא יודעים לתת ערך נכון לדברים טובים. אנחנו מאוד מעריכים, מותגים. תודו, מותגים, זה עושה לנו את זה. אולי אתה רוצה תפילין מותג? מה אתה אומר? תפילין מותג. מה, זה יקר כשר. העיקר חולצה, למה אתה צריך קשקוש? העיקר חולצה. לא, אתה לא מבין. אתה לא מבין. נכון? באמת לא מבינים, אף אחד לא מבין. אף אחד לא מבין. אין לך יום שקללתו מרובה מחברו, ככל שאנחנו קלים יותר, קלים יותר, אז הכל מקולל יותר, הכל קל יותר. חסר שפע, חסר, חסר. אפשר לראות את זה בחיים. אנשים מחפשים על מה להתאבל, קשה להם להתאבל, לא מרגישים חורבן. איך לא מרגישים חורבן? החורבן קיים, החורבן נמצא כל הזמן. מרגישים אותו, מאוד מאוד מרגישים את החורבן. זה משנה, כן? אני לא עכשיו ממציא לכם מעצמי, כן? זה משנה. ולא ירד הטל לברכה. טל זה ברכה. כתוב שאם טל, בלי טל העולם חרב. אומרים חז"ל, הפסיק הטל לרדת לברכה. אתם יודעים מה זה? כאילו טל זה בסיס, בייסיק של ברכה. אתה לא יורד לברכה. וניטל טעם הפירות. לפירות אין טעם. ושאומרים, למה אכלתי אפרסק? מה לא טעם? אז תשאל את הזקנים איזה טעם היה פעם לאפרסק. שאלו אתם, כל אחד מכם ישאל את הזקנים, מה, איזה טעם היה? לפירות פעם. תראו לך, היום, תראו, כל האימהות שעושות סלט אומרות לכם, אלה, גווניות היום אין טעם. העולם השתנה, הכל יורד, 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 הכל יורד כל הזמן, כבר 2,000 שנה. אני לא יודע, בקצב של הירידה, אני לא יודע כבר איזה טעם פירות היה לפירות פעם. הגמרא מספרת, כן? זאת אומרת, תאנים או תמרים, שאכלו תמרים ליד הכנרת, המקום משובח שם. היה כמה שעות הבן אדם היה שיקור, מהתמר, מהרוב המתיקות, זה הרפל אותו. יין פעם, בזמן הגמרא, אפשר לשתות יין ככה. היו צריכים למזוג אותו במים. רבע יין, שלוש רבעים מים. זה מסוכן היה לשתות יין. ככה, יין ככה, יין חי, זה נקרא. יין הוא יין מזוג. תמיד יין מזוג. רביעית יין שכתוב בהלכה לשתות, זה יין מזוג. זה רבע מתוך זה יין, שלוש רבעים מים. היין היה, אי אפשר לשתות אותו. היום, יין, יין, 100% יין, אתה בשלוק שותה אותו. בלי כלום. בלי כלום. היום יין צריך לתגבר אותו עם כל מיני טעמים, כל מיני דברים. העולם השתנה מאוד. מה קרה? פסקו אנשי האמנה. פסקו אנשים שתופסים, נותנים ערך למציאות. אז למציאות אין ערך. אז רואים את זה, זה פוגע בהמון דברים. בורא עולם מראה לנו את זה. זה עכשיו סיפור מחורבן בית ראשון. רבי יצחק פתח. על הפסוק בירמיהו, בושנו כי שמענו חרפה כסתה, סליחה, בושנו כי שמענו חרפה, כסתה כלימה פנינו. למה? כי באו זרים על מקדשי בית השם. על הפסוק הזה, התביישנו מאוד כשהשונאים הגיעו לבית השם. הפסוק הזה נאמר עוד לפני שזה קרה, זה היה נבואה שזה הולך לקרות. אז מסביר רבי יצחק, מה היה שם? איפה זה התקיים? אתה מוצא בשעה שנכנסו שונאים לירושלים. הבבלים באו לכבוש את ירושלים. נכנסו עמהם עמונים ומואבים. גם עמונים ומואבים באו להצטרף. למה? הם מאוד לא אהבו את עם ישראל, כי בתורה כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. כאילו הם לא שייכים לעולם להתחבר להיות כמו יהודים.
שנאמר ידו פרש צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. איזה גויים באו מקדשה אשר ציווית בתורה לא יבואו בקהל לך? על מי נאמר לא יבוא בקהל השם? לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, וזה מה שאומר באיכה. כי ראתה הגויים באו מקדשה, אשר ציווית, לא יבואו בקהל לך. זה היו עמונים ומואבים הגיעו. נכנסו לבית קודשי הקודשים, ומצאו שם שני קרובים. נטלו אותן ונתנו אותן בחליבה, והיו מחזירים אותן בחוצות ירושלים. קחו את הקרובים. זה היה דמות של ילד וילדה, כמו מלאכים, כנפיים. ואומרים, לא הייתם אומרים שאין האומה הזו עובדת עבודת כוכבים? הרי מה היהודים כל הזמן אומרים לנו? עבודת כוכבים, עבודה זרה, עבודה זרה, שיגו אותנו מהעבודה הזרה הזו. בואו תראו מה הם מחביאים שם בפנים אצלהם. עבודה זרה, שתי פסלים. ראו מה מצינו להם, ומה היו עובדים. כל הפינשמים, כל הדתות אותו דבר, כולם אותו דבר. עד היום ככה מבזים את זה, כשרוצים לך, כולם אותו דבר. אין שום דבר בעם ישראל. על זה הפסוק ביחזקאל, המדרש מביא. יען אמור מואב ושעיר, הנה ככל הגויים, בית יהודה. עמון ומואב אמרו שאנחנו כמו כל הגויים, על זה הענישו אותם. אתם מבינים מה העונש שלנו? הגיע מצב שהקדוש ברוך הוא מחריב את הבית, והוא גורם לנו שהפנים שלנו יוצא החוצה, בית קודשי הקודשים יוצא החוצה, אבל לא מביא לנו פנים, אלא מביא לנו ביזוי וכלימה. אמרו לנו, אתם עובדי עבודת כוכבים. הפנים שלנו, עבודת הקודש שלנו, התהפכה עלינו בפנים. יהודי עמד ברחוב, בושה כיסתה, כן? זה אומר הנביא. בושנו כי שמענו חרפה, כיסתה כלימה את פנינו. למה? כי באו זרים על מקדשי בית השם. בית המקדש כביכול, הפנים שלנו, שהכל היה קודש קודשים. זה התגלגל שהעמונים והמואבים, האויבים המרירים שלנו, אלה שלא יבואו בקהל השם, הוציאו את הפנים שלנו החוצה וביזו אותנו שאנחנו עובדי עבודת כוכבים. עם ישראל עבד עבודת כוכבים בית ראשון. בית ראשון מפני מה אחריו? גילוי הראיות, שפיכות דמי עבודה זרה. זה היה. אבל לבוא ולהבין את הקודש הקודשים, את הכרובים, אתם מבינים מה שקורה? מאבדים, איבדנו את הפנים. לא רק שאיבדנו אותו, אלא עוד מהפנים הזה שלנו, זה יתהפך עלינו. איזה בושה, איזה בושה. זה לפני כמעט 2500 שנה. לא, אני מגזים. כן, 2500 שנה. תנו רבנן, זה גמרא מסכת תענית. משחרב הבית בראשונה, נחרב בית המקדש הראשון, נתקבצו כיתות כיתות של פרחי כהונה. בית המקדש היה בניין גדול, היה מלא מפתחות. ומפתחות ההיכל בידיהם, היה להם מפתחות של ההיכל, ההיכל זה החדר החיצוני. ועלו לגגו של היכל, ואמרו לפניו, ריבונו של עולם, הועיל ולא זכינו להיות גזברים נאמנים לפניך, הרי המפתחות מסורים לך. קח את המפתחות. זה ביטוי גם, אני מחזיר את המפתחות. וזרקום כלפי מעלה, זרקו את המפתחות. יצתה כמין פיסת יד ולקחתם. והם קפצו ונפלו לתוך האור, והכהנים מהגג קפצו לתוך האור, הדליקו את הבית, שרפו אותו, קפצו לתוך האש, תבדו. ועליהם כונן ישעיהו הנביא, מסע גי חיזיון. גי חיזיון. ירושלים זה גי, כן? שכל הנבואות, החיזיונות, נאמרו עליה. מסע גי חיזיון, מסע, כן? נבואה על ירושלים. שמה? מלאך איפה כי עלית כולך לגגות. הם עלו לגגות, והם שם הם יתו, קפצו ומתו. תשועות מלאה עיר הומיה, קריה עליזה, חלליך לא חללי חרב ולא מתי מלחמה. קפצו לאש, מתו ברעב. ככה הנביא ישעיהו בוכה על ירושלים. זה הגמרא מסכת תענית, בפסיקתא, כן, זה ברייתות. כתוב את הסיפור הזה עם השלמה שלו, זה על הכהנים. היה גם את הכהן גדול. באו השונאים וקבעו בימה שלהם בהר הבית, ועלו להם בבימה האמצעית מקום שהיה המלך שלמה יושב ונוטל עצה מן הזקנים משם, שנשתכלל בית המקדש.
במקום איפה ששלמה המלך ישב עם הזקנים בחצר, לתכנן איך לבנות, מה לעשות את בית המקדש, באותו מקום שמו בימה, והתקבצו שם כל הפרלמנט של ה... כשכבשו את בית המקדש, מה עושים? איך להחריב? באותו מקום שחשבו איך לבנות, מבנים את האקט הסמלי, שם עכשיו יושבים איך להחריב. עד שנמלכו ביניהם, ישבו, חשבו לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. נטלו עיניהם, והנה ארבעה מלאכים יורדים ובידם ארבעה לפידים של אש. וניתנו בארבע זוויות של איכל ושרפו אותו. ירדו מלאכים מהשמיים והם הציתו את האש. כשראה כהן גדול שנשרף בית המקדש, נטל את המפתחות וזרקן לשמיים. פתח פי ואמר, הרי מפתחות של ביתך, אפוטרופוס של שקר הייתי בתוכו. מה זה אפוטרופוס? אחראי, לא הייתי אחראי טוב. כן, תראה מה שקורה. יצא לילך לו, תפסו אותו השונאים ושחטו אותו אצל המזבח, מקום שהיה מקריב את התמיד. כהן גדול נשחטו אותו, עצחו אותו שם. יצתה ביתו, בורחת וצובחת. אוי לי אבא, חמדת עיניי. הבת של הכהן גדול, שם מכובדת. אתה צועקת. תפסו אותה ושחטו אותה וירבו דמה בדם אביה. גם היא נרצחה שם. כשראו הכהנים והלוויים שנשרף בית המקדש, נטלו את הכינורים ואת החצוצרות ונפלו באש ונשרפו. אתם מבינים מה זה אומר? כשהיה בית המקדש הראשון, הם חטאו שם. אבל כשבורא עולם לקח להם את זה, אתם הם הרגישו, אין, זה החיים שלנו. אין לנו חיים בלי זה. אין לנו חיים בלי זה. לפעמים כשלוקחים לנו, מתי אנחנו עומדים להעריך משהו? תשימו לב, מתי אתם מרגישים שיש לכם ראש? כשכואב לכם הראש. אם לא כואב הראש, אתה לא מרגיש שיש לך ראש. כואב לך הראש, אתה מרגיש שיש לך קופסה. מתי אדם מרגיש שיש לו גב? כשנתפס לו הגב. כשלקחו את הבית, הם קלטו. כמגדל דוד צווארך, אתה לוקח את זה, הרגת אותנו. קפצו לאש, מתו. ונסיים במשנה האחרונה, מסכת סוטה. משבית רבי מאיר, רבי מאיר זה כבר אחרי החורבן, ביד אחרי החורבן. דור, דור שתיים אחרי החורבן. רבי מאיר זה היה הרבי של רבי יהודה הנשיא, זה שכתב במשניות. בטלו מושלי משלים. מושלי משלים הכוונה היא אנשים שידעו להסביר טעם של דבר, פנים. המשל הרי מה התפקיד שלו? אתה אומר למישהו משהו, לא מבין מה אתה אומר. אתה אומר, אני אתן לך דוגמה. כאילו אם אתה, למשל, המשל הוא יותר קרוב לשומע, הוא יבין את המשל, אז הוא יבין את הנמשל. מי יכול להגיד משל? מי שמבין טעם הדבר, עומק. מת רבי מאיר, כבר לא היה יותר אנשים שהיה כבר את העומקים האלה. איבדנו משהו. מי שמת בן עזאי, זה אותו דור, בטלו השקדנים. רשי אומר, שוקדים על דלתות בית המדרש לילה ויום. דאמר בן עזאי, כמו שאמר בן עזאי, מה אעשה ונפשי חשקה בתורה? אומר, מה אני יכול לעשות? אני מת, אני מת. מת על התורה. לא יכול בלי, לא יכול. מי שמת בן זומה, בטלו הדרשנים. מה זה דרשנים? לדרוש טעמי המקראות. אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח, עד שדרשה בן זומה. כל ימי חייך, ימי חייך הימים. הוא היה גדול הדרשנים. ידע להגיד דרשות, כלומר, טעמי המקראות, כל דבר, לדעת מאיפה זה רמוז בתורה שבכתב. אתם רואים את הטעמי. סוגיות של פנים, פנים, הכל בטל, בטל, בטל. אדם שהוא, מה? נפשי חשקה בתורה. הלב שלו בתוך התורה, איבדנו את זה. משמת רבי יהושע, זה כבר עוד דור אחד קדימה. משמת רבי יהושע, פסקה טובה מן העולם. רבי יהושע בן, זה דור אחד לפני. יהושע בן חנניה, רבי אליעזר, רבי עקיבא, הדורות האלה. משבה, כן, טובה. כוונה היא, ככל שהאנשים פחות טובים, פחות פנים, גם העולם פחות נותן את זה. המציאות היא גם לא שווה, ריקה, קלה. משבית רבן שמעון בן גמליאל, בגובי ורבו צרות. היה הרבה מכות, היה צרות. זאת אומרת, זה ביטוי לחסר של רוחניס, חסר פנים, אז העולם מתרוקן, מתרוקן. משבית רבי אלעזר בן עזריה, פסק העושר מן החכמים. רבי אלעזר בן עזריה היה עושה מעשר בהמה כל שנה, הגמרא אומרת, 12,000 כן, עגלים זה היה המעשר שלו. זה אחד מעשר. זאת אומרת, היה לו 120 עגלים בשנה, נולדו לו בעדרים. עושר אדיר. משמת רבי עקיבא, בטל כבוד התורה. למה? מה היה שם?
כי רבי עקיבא היה יודע לדרוש על כל קוץ וקוץ, לא את התורה הוא רק היה לדרש, את הקוץ, את ה, את ה, את התיוגים. וכשכולם ראו עד כמה התורה מדויקת, עד כמה התורה חכמה, אנשים העריכו, שוב, ככל שיש השגות גבוהות יותר, מעריכים יותר. מי שמת רבי עקיבא כבר לא היה את ההשגות האלה. ירד דרגה. בטל כבוד התורה. מי שמת רבי חנינא בן דוסא, בטלו אנשי מעשה. רבי חנינא בן דוסא, הגמרא מספרת עליו, כן, היה אז מעשה ניסים אצלו, זה היה... השכנה שלו הגיעה, אמרה לו, רבי, אני גרה פה ליד. הזמנתי אצלם, היה עושים קירות, והיו שמים קורות. הקורות זה, על זה התקרה הייתה יושבת, מעץ. אומרת, המהנדס הזמין קורות, אבל קצרים מדי. נגיד, בין קיר לקיר, 8 מטר, הקורות, 7, חסר. מה את באה אליו? מה את רוצה שהוא יעשה? שיזמין לחדשים? תזמין, תקשרי, תזמין לי חדשים, מה את רוצה? אז הוא אמר לה, איך קוראים לך? אז היא אמרה לו, איכו. שם כזה, פעם היה איכו. כאן אירועים שצדיקים פעם לא ידעו איך קוראים לשכנה שלהם. שאלת, הייתה שכנה שלו, ככה גמר אומרת. שאלת, איך קוראים לה? איכו. אז אמר לה, איכו, לינטו קישור איכו. אמר לה, יתרחו, הקורות יתרחו, תלכי, הכל בסדר. והגמרא אומרת, דורות אחרי זה, המורה אמרו שהיינו ליד הבית הזה, כן, זה היה הבית המפורסם, של הקורות של רבי חנינא בן דוסא. אתם מגיעים את הדבר כזה? רש"י אומר, אנשי מעשה, היה להם ביטחון כזה ברור לעומר, קדוש ברוך הוא יסדר, זה יהיה, אל תדאג, יהיה בסדר. המורה מספרת שפעם אדם שכח תרנגולים ליד הבית שלו. והיה להם סימן, היו קשורים בחוט אדום. ואשתו באה, אמרה לו, מישהו פה שכח תרנגולים, חוט אדום, אמרה להם מה לעשות, יש בזה סימן, אסור צריך להשיב את זה. שמו מודעות, אף אחד לא בא. אז הוא גידל את התרנגולים, ונצאו אפרוחים, ולא גידל. קיצור, תרנגולים שיגעו את האשתו של רבי חנינא בן דוסא, אמרה, תשמע, אין לי חיים, כך גרים לי כל היום בבית, עושים לי פה לשלשת, אני לא יכולה לחיות ככה. אמרה לה, לא נראה, אז תמכרי את התרנגולים, כל התרנגולים, תלול, נמכור תלול, נביא עיזים. העיזים האלה היו יוצאים לאכול. כן, אז הגמרא מספרת על החמור של רבי פנחס בן יאיר שלא אכל מן הגזל. יום אחד השכנים מגיעים לרבי חנינא בן דוסא, ואומרים, שמע, העיזים שלך נכנסים לבגינות, בגינות, אוכלים לנו את החסות, זה לא בסדר. אמר להם, העיזים שלי אוכלות גזל? לא יכול להיות, לא יכול להיות. אמרו להם, מה לעשות, זה ככה, תמכור אותם, מפריע לנו. אמר להם, בואו נעשה סימן, אני אשלח אותם היום, אם הם יחזרו בלילה עם דובים על הקרניים, סימן שהם לא אוכלים גזל. אם לא, שיתרפו. בלילה הגיעו העיזים עם דובים על הקרניים. שמעתם דוב על הקרניים של העז? איך היא סחבה את זה? רק מהמשקה הייתה צריכה להתרסק. זה ניסים גלויים, אנשי מעשה. אתה ממש סיפרת עוד מעשים עליו, פעם על אשתו, מלומד בניסים הייתה. מי שאמר לשמן שהדלק, היא אמרה לחומץ שהדלק, הבת שלו פעם אחת הוא ראה אותה עצובה בליל שבת, אמרה, למה אתה עצובה? אמרו, התבלבלתי בזה של הנר, שמתי במקום שמן, שמתי חומץ. לא יהיה לנו אור בליל שבת, זה יחבא עוד רגע. הוא אמר לה, מה זה משנה? שמן, חומץ. מי קבע ששמן דולק? בורא עולם. אז הוא יגיד לך, חומץ שידלק, מה זה משנה? אז ממים, אז מקולה, מה זה משנה? אומרת הגמרא, לא רק שזה דלק, זה דלק עד מוצאי שבת. אישי, שמה קצת, היו עניים, שמה רק ללילה, לחושך. עשו מזה הבדלה אחר כך. היה מלומד בניסים, משמת רבי חנינא בן דוסא, אנשים כזה ביטחון, בטלו, אין יותר כזה דבר. משמת רבי יוסי קטנותא, פסקו חסידים. ולמה נקרא שמו קטנותא, רבי יוסי הקטן, מה זה הקטן? שהיה קטנותן של חסידים. אז רש"י אומר, היו כבר, היו הרבה חסידים ואנשי מעשה לפניו. הוא היה הכי קטן והאחרון שביניהם. וזהו, אין יותר חסידים. יש היום, שטריימל, זה משהו אחר. משמת רבן יוחנן בן זכאי, בטל זיו החוכמה. היה הגדלות של חוכמה, מה עושה מפרט, מה הוא ידע. אנחנו לא יודעים להסביר את הרשימה שמה שהוא ידע. רק את הרשימה, מה זה היה שם. משבית רבן גמליאל הזקן. כן, אם תשימו לב, הגמרא פה, המשנה עולה בדורות. מדורות 2 אחרי החורבן, אנחנו עכשיו בדור שכבר לפני החורבן. רבן יוחנן בן זכאי זה דור החורבן. רבן גמליאל הזקן זה דור לפני החורבן. יש עליו גם משניות שהיה עומד על גב המעלה בהר הבית, ראה את כל ישראל, יש כמובן, הוא היה חי בבית. הבן שלו זה רבן שמעון, בן גמליאל הנהרג, זה שהרגו אותו. משמת רבן גמליאל הזקן, בטל כבוד התורה. הגמרא אומרת שהיה, אנשים היו חזקים. לימוד תורה בדורו של רבן גמליאל הזקן היה בעמידה. מומחה צדיק אומר. זה דורו של רבן גמליאל. למדו תורה כל היום, ולא היה, ללמוד תורה, 18 בעמידה ותורה בישיבה, נו באמת. נו באמת, אתה יודע מה זה תורה?
תורה היה רק בעמידה. לשבת ללמוד תורה, מה נראה לך? זה עיתון? עיתון תקרא בישיבה, לא תורה. היום אנשים אומרים שרגע הרי שכון במיטה ככה עם ספר. נראה לו זה עיתון. היו תורה רק בעמידה. רק בעמידה. בדורו של רבן גמליאל, סוף בית שני, זה היה הרבה קלקול הזה בעולם. הבריאות, עוד לפני החורבן, הבריאות של האנשים ירדה, כבר לא היו מסוגלים לעמוד יום שלם. דמיינו לכם, רבי עקיבא, באותם דורות, 24 שנה לא בבית, לומד בישיבה, זה 24 שנה על הרגליים. על הרגליים. אנחנו לא מסוגלים. בישיבה אנחנו לא מסוגלים. בעמידה. בעמידה, היה אסור ללמוד תורה בישיבה. כאילו, מה נראה לך? זה תורה. מה זה יהיה הזה, אתה יושב? תקום. יש לנו מושגים, אתם מבינים? זה... אבל הכל יורד, הכל יורד. בטל כבוד התורה, זה כבר גמרנו, זה כבר התורה כבר. לומדים תורה בישיבה, אז ככה זה נראה. ומתה הטהרה ופרישות. כאילו כבר אין יותר טהרה, אין יותר פרישות, זה כבר עוד בזמן בית המקדש עוד. סוף בית שני. מי שמת רבי ישמעאל בן פאבי, כן, בגמרא כתוב שכשהוא התמנה להיות כהן גדול, העזרה צווחה יבוא, ייכנס רבי ישמעאל לכהונה גדולה. הוא היה צדיק גדול. בטל זיו כהונה. מה שאומר, הוא היה חכם ועשיר, וכהנים רבים היו אוכלים את זה, הוא היה כהן ככה, כהן גדול, דוגמה, בבית שני הכהנים הגדולים היו קונים את זה מהרומאים, הרומאים שלטו פה, והיו קונים את זה, והיו כהנים לא ראויים. ב-420 שנה שימשו בכהונה גדולה למעלה מ-300 כהנים, אני לא טועה. למה? כי כל שנה היו מחליפים כהן. כל שנה היו מחליפים כהן. וכשהיו מחליפים את הכהן, למה? כי הוא היה קונה את זה בכסף, הוא לא היה אדם ראוי. היה מגיע יום הכיפורים, הוא היה נכנס לפני ולפנים, היו קושרים לו חבל ברגל, כולו היה יוצא חי, היו מושכים את הגופה אחר כך, היו מתים, לא היו ראויים לזה. פתאום היה כהן גדול ראוי, זה היה התרגשות. בטל זיו החורבן, אין, גמרנו, רבי ישמעאל בן פאבי נפטר, בטל זיו הכהונה. מי שמת רבי, בטלה ענווה ויראת חטא. רבי יהודה הנשיא, זה כבר אין יותר ענבה, יראת שמיים. רבי פנחס בן יאיר אומר, מי שחרב בית המקדש, בושו חברים. מה זה בו? חברים זה כמובן תלמידי חכמים. הרמב"ם אומר, למה הם נקראים חברים? כי רק, איך אומרים, אם אתה רוצה מישהו שיהיה לך טוב להיות אותו ביחד, שיהיה לך חבר, זה רק תלמיד חכם. כל אחד אחר רק יעקוס אותך, רק צרות ילך ממנו. אז זה לא חברים טובים. חברות נאמנה זה רק עם תלמיד חכם. זה יכול לעשות לך טוב. ובני חורין, חברים, תמידי חכמים, ובני חורין, זה הכוונה מיוחסים. יהודים מיחוס, כמו שצריך. אז בושו, הכוונה היא בישו אותם. חרב בית המקדש, אין כבוד ליהודי שורשי, אין כבוד. תמידי חכמים, אין כבוד. וחפו ראשם, אומר רש"י, גברה יד עזי פנים, ממזרים שהם עשירים, ואלו עניים. היום אנשים, מה יש לו? כמה יש לו? מה יש לו? אתם מכירים את הבדיחה הזו, שאחד הגיע לשבעה, אז הוא שואל, תאבי לי, מה היה לו? אמרו לה, הוא דירה, מכונית. לא, מה היה לו, מה הוא נפטר? היום הכל כסף. כסף. ונדלדלו אנשי מעשה. אומר רש"י, אין חש להם. כבר יש פה בן אדם אחד עם ערך, הוא מדבר, הוא שתוק, שתוק אתה, עזוב, אתה לא מבין. וגברו בעלי זרוע או בעלי לשון. אנשים שיש להם כוח שולטים, או אנשים שיש להם פה, הם שולטים. לשון לא טובה, כן? ואין דורש, ואין מבקש, ואין שואל. אומר רש"י, ואין דורש לישראל. אף אחד לא דואג לעם ישראל. ואין מבקש עליהם רחמים. מי יתפלל עלינו? מי? בטלו כל הצדיקים. ואין שואל, אומר תוספות יום טוב. זה שאף אחד לא דוג לעם ישראל, אף אחד לא מתפלל לעם ישראל, לפחות אדם לאדם, לפחות באדם לחברו, אומר תעשות יום טוב, אין שואל בשלום חברו, אף אחד גם לא מתעניין בשני אפילו. ביום יום, מישהו דואג לך, מה איתך, איך אתה מרגיש? אין, הכל חיצוני. על מי לנו להישען, אומרת המשנה. זה פעם, זה עוד לפני הדרדור של היום. על מי לנו להישען? על אבינו שבשמיים. אין על מה להישען, אין על מה להישען היום, אין על מה. משנה ככה אומרת, תחשוב לפני 2,000 שנה. על מה להישען? רק על אבינו שבשמיים.
רבי אליעזר הגדול אומר, מיום שחרב בית המקדש, שרוחה כמאיה למבק הספריה. התחילו, אומר רש"י, התחילו החכמים להיות כמו מלמדי תינוק, כאילו כבר לא מתייחסים אליהם, כאילו הכל יורד דרגה. ספריה כחזניה, חזניה כעמא דארעא. האנשים שהיה להם, כאילו האלה שמשמשים בקדושה, עושים דברים, הם נהיים כמו בדרגה של עמי ארצות. ועמי ארצות מה איתם? עזלה ונדלדלה. אומר רש"י, הולכים ודלים ומתנבלים. אתה רואה עם אנשים יהודים, זרע הקודש של אברהם, יצחק ויעקב, רואים ברחובות. אתה רואה אותם, אמיתי, לא עושה חשק. אתה אומר, זה עם ישראל זה. הכל יורד, הכל יורד, הכל יורד, הכל יורד. ואין מבקש, על מי יש להישען? כך אומר רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר בן הורקנוס, תחשבו לפני 2000 שנה, דור החורבן. על אבינו שבשמיים. מסיים את המשנה. בעקבות משיכה, כמובן היא בעקבתא דמשיכה, בסוף הגלות, אומר רש"י, בסוף הגלות לפני שיבוא המשיח. עד כאן המשנה דיברה מה היה לפני 2000 שנה. עכשיו באמת הגמרא שולחת לנו פקס לדורנו. סוף הגלות, לפני המשיח, מה יהיה? חוצפה יסגה. מה זה חוצפה? אדם לא שווה שקל, הוא מדבר כאילו הוא מיליון דולר. מי אתה בכלל? תסתום את הפה, תשתוק. חוצפן, חוצפן. זאת אומרת, אין לו שום ערך, אין לו שום כבוד אמיתי. אבל הוא גבוהה גבוהה, ברור? אין ערך, הוא שטוח, אבל מדבר כאילו מי יודע כמה. שימו לב למשנה. עד עכשיו דיברנו, העולם מאבד, מאבד המון שנים מהחורבן, זה החורבן, איבדנו. פנים, פנים, פנים. אנחנו מרגישים את זה, כל אחד מרגיש את זה על עצמו. בקצה ההיסטוריה אומרת לנו המשנה, תראו מה יהיה. חוצפה יסגה. לא רק שלא יהיה ערך, אלא יהיה ערך ללא ערך. את מי? החוצפנים, הם אנשים החזקים. אין לו שום ערך, והוא מציג את עצמו כערך. ממילא, יוקר יאמיר. פתאום כל מוצר יהפך להיות יקר. למה? אם אתה נותן ערך למי שאין לו ערך, אז גם העולם שאין לו ערך, דברים זולים, יעלו יקר. ברור? חוצפה יסגה ויוקר יאמיר. למה עולים המחירים כל הזמן? מה יש? מה, חסר דברים? עוד יותר מגדלים, לא חסר, יש הכל. יש שפע, אבל הכל עולה. בתנאי כלכלה נורמליים, זה היצע וביקוש. כי יש הרבה היצע, המחיר אמור לרדת, לא לעלות. הגפן תיתן פריה, לא חסר ענבים, אבל היין ביוקר. אתה קונה במבצע, יין פשוט, 2.50, תודה רבה. אתה לא מבין, מה, חסר ענבים? מלא ענבים. המשנה אומרת, יהיה, נגד כללי היגיון. יהיה, אבל יהיה יקר. למה? כי כשאתה, כן, מה שלא שווה, מתייחסים אליו כשווה, אז גם העולם לא שווה, יהיה יקר, הכל משובש, הכל משובש. המלכות תהפך למינות. כן, הרמב״ם אומר, למה יש מלך בעם ישראל? שום תשים עליך מלך, זה מצווה מהתורה. כי המלך אמור להנהיג את עם ישראל, לעבוד את השם. באחרית הימים, לא רק שלא יהיה מלך, אלא המלכות, השלטון, יהפך למינות. אם השלטון, כן, הוא ינסה להטמיע בתוך העם ישראל, כפירה. לא רק שאין מי שמקרב לקדוש ברוך הוא, אלא הפוך. ואין תוכחה. ואין תוכחה, מה הכוונה ואין תוכחה? אומר רש"י, אין לך אדם שיוכל להוכיח שכולם נכשלים בחטאות, וכשהוא מוכיחין, אומר לו, אתה כמוני, מי אתה שתגיד לי? אתה יותר גרוע ממני. אין אפילו מי שיכול להוכיח היום מישהו. ואין תוכחה. זה ממש מה שקורה. בית הוועד, יהיה לזנות. זה הכוונה המקום, כל איפה שמתוועדים, האנשים החשובים, שמשמור מה שהולך שם. והגליל יחרב, והגובלן ישום, הכוונה הפריפריות. הגליל והגובלן, הרי הגבול. ישום, שממה. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. הם לא מעניינים אף אחד. וחוכמת סופרים תשרח. יש בחור ישיבה, יודע משהו, להגיד שתי מילים בגמרא. איך קוראים לו? בטלן. מה אתה עושה בכלל בחיים? אתה לא עושה כלום. אפס. חוכמת סופרים תשרח. לא מעריכים את זה. ויראה חטא, ימאסו. יודעים מה לעשות עם כל הצדיקים האלה, זה לא החיים.
בחיים צריך לחיות. והאמת תהן נעדרת. אם היה דורות שהיה אמת והיה שקר, רק תבחר. היום אני... אין אמת. יש שקר, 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 הכל שקר. אין אמת. השקר חוגג במחוזות של האמת. ככה גם מה אומרת? משנה. נערים, עכשיו ממילא, עכשיו... זה החסרונות. עכשיו תראו את הפועל יוצא. ממילא, נערים פני זקנים ילבינו. זקנים יעמדו מפני קטנים. אדם מבוגר, אין לו שום כבוד. ילדים, הוא נתקום, בוא נע, אני עכשיו לפניך, זוז. בן מנבל אב, זה אבא שלך. בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו. היום אנשים, אין להם, לא יודעים על מי לסמוך. הוא הולך כדי שאין לו מישהו שיהיה מוכן לשמוע אותו, הוא צריך פסיכולוג שאין לו כסף שיקשיב לו. בבית לא מקשיבים לו. אויבי איש אנשי ביתו. אנשים מפחדים מהמשפחה שלהם. פעם המקום הבטוח ביותר היה בשבט. בתורה עונש של רוצח בשוגג זה גלות. תעזוב את המקום שלך, לך תגור במקום אחר. היום אנשים, רק תנו לו לא ליד המשפחה. רק צרות יש לו מהם. רוצה שקט. היום אנשים כדי להירגע, תשים מחול. פעם זה היה עונש. היום לא. ההפך, הכל הפוך. פני הדור כפני הכלב. אני ראיתי פעם פירוש, לא זוכר, אחד הדרשנים אומר, מה זה פני הדור כפני הכלב? אומר, כלב, מי שרואה, תמיד הוא רץ לפני הבעלים. מי שלא מבין חושב, לאן שהכלב הולך, הבעלים הולך אחריו, הוא מוביל את הבעלים, כי הכלב רץ קדימה. אבל האמת היא הפוכה. הכלב רץ קדימה, ואז הוא מסתכל אחורה, לראות איפה הבעלים. אם הבעלים אחריו, הוא ממשיך עליו. אם הוא רואה שהבעלים הלך, הוא מיד חוזר, רץ לכיוון שהבעלים הולך. פני הדור כפני הכלב, המנהיגים של הדור יהיו כמו הכלב, הם כאילו לפני. הם רצים לפני המחנה, אבל הם כל הזמן מסתכלים לראות אם העם אחריהם, עושה סקרים, מה העם רוצה. הוא לא מחליט בשביל הטיפשים, הטיפשים מחליטים בשבילו. פני הדור כפני הכלב. הבן אינו מתבייש מאביו, אין לו בושה. העולם מתהפך. מסיימת לנו המשנה, ועל מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. זאת אומרת, כשכל אחד מאיתנו, כן, אנחנו עכשיו בזכו בחורבן, כן? צריכים לצאת עצובים. אני לא הולך להגיד משהו אופטימי. לא, צריך להישאר קשה, זה חורבן, אנחנו צריכים אבלות עכשיו, אבלות. כל אחד מרגיש את זה על עצמו, לא על המשפחה שלו ולא על השכנים שלו ולא על המדינה שלו. כל אחד יסתכל על עצמו, על עצמו, על עצמו. בבשרי חזה אלוקה. הכל מתקיים בנו, כל אחד בעצמו. נו, אז מה כן? רק על אבינו שבשמיים. רק הוא, וזה תשימו לב. אם תבדקו מה קורה בעם ישראל, מה שלא היה פעם, אתם צעירים, אבל המבוגרים יותר, פעם אנשים היה להם, היום אנשים מרוסקים. לא יודעים, מיואשים. אנשים מיואשים. המציאות הולכת לאן? אין לנו על מי לישן על אבינו שבשמיים. בזמן התנאים, כבר התנאים, בתל זה, השקדנים בתלו, החסידים בתלו, הזה, כבר התנאים הרגישו מצוקה, אין לנו על מי לישן על אבינו שבשמיים. אבל הם אמרו לנו התנאים הקצדיקים, תדעו לכם, זה רק עוד יותר גרוע ועוד יותר גרוע, ואו-הו, מה הולך להיות בער. מה שהיה אז, זה פרומו לפתיח, לקדימון, למה שיהיה בדורנו שלנו. אבל הכל הולך לאן? להגיע לאין לנו, על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. על אלה אני בוכייה. המדרשים מלאים, תפתחו. מדרש אחד, תראו, בתרש אבא, אחד זה ענק, שמן. לא חסר על מה לבכות. ומי שבכל אופן אין לו על מה לבכות, לא מרגיש, לא מצליח, לא נותן סטארטר. שיבכה על זה שהוא לא מצליח לבכות. זה וואחד בכי רציני. תבכה על זה שאתה לא מסוגל לבכות, שאתה לא מרגיש כלום, הכל על הפנים. הכל באמת קשה. אני אפילו לא מצליח להבין שזה כל כך קשה, שיש פה סיבה לבכות. אז תבכה על זה שאתה לא בוכה. זה בכייה על החורבן. זה עצב, זה עצב, זה עצב. כל אחד יכול למצוא את זה, כן, כל עדה ועדה, בפיוטים, בקינות שיש לה, במגילת איכה, בתיקונים, מה שאומרים. כל אחד, כל עדה יש את ה... איפה אומרים, מה אומרים, אבל תמיד תזכור, רחמון אלי בבוי. העולם האמיתי זה העולם הפנימי שאותו איבדנו, אליו צריכים לחזור. אלינו, לשען, אלא על אבינו שבשמיים, זה עבודה פנימית כזאת. כבר הכהנים כבר את המפתחות החזירו.
כאילו אין לנו כבר, זה נעול. עם המפתח נכנסים פנימה. הכהנים כבר, בית ראשון כבר החזירו את המפתחות. בסוף בית שני כבר בטלו החסידים, בטלו השקדנים, בטלו את כבוד התורה, בטלו, אני לא שכח כלום. באיזשהו דור זה כבר הגיע לאפס, למינוס, ואנחנו עכשיו יורדים במינוס, מינוס 2, מינוס 4, מינוס 8, מינוס זה, בין כמה, אביב קלה ברמות האויבי איש, אנשי ביתו, היוקר יאמיר, חוץ באיסגה. אנחנו יורדים, יורדים במעלית, מינוס, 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 לא יודע עוד אפשר להגיע. חופץ חיים וגדולי הדור שהיו באותו דור, הם ראו את העולם, כמה הוא ידרדר, הם אמרו, אין זה שניות שמשיח מגיע. חופץ חיים היה לו בגדי שבת על הכיסא כל הזמן, הוא אמר, משיח בטוח מגיע. הוא אומר, הוא יגיע, חבל על הזמן, עד הארון, הוציא את הבגד שבת, שיהיה על הכיסא, ישר אני יוצא אליו. ישר. הוא ראה את העולם, המצב הר, אין, זה דור משיח. נו. חופץ חיים חי בדורות של הסבות רבות שלנו, שזה היה אנשים בעלי מעלה, זה לא אנחנו. מה אנחנו נגיד? ולנו נראה הכל טוב, הכל בסבבה, אתה שם, מה נשמע? בסדר, סבבה. על אלה אני בוכיה. אז יש אחד על אלה אני בוכיה, על ביטול תורה. יש אחד על עבודה זרה, כמו שקראנו. הכוונה הוא קולט, אנחנו בעבודה זרה. אנחנו עובדים בכל דבר שזר למה שאנחנו צריכים להיות. אנחנו לא משחקים במגרש הנכון. אנחנו חיים במציאות מקבילה, במציאות דמיונית. אנחנו לא בעולם בכלל. על אלה אני בוכיה, וכל אחד צריך למצוא את הבכי שלו. כן? לא לבכות כשהשני בוכה. כל אחד יחפש את הבכי של עצמו, בנקודה שלו. ולא חסר על מה לבכות. ואני אומר לכם עוד הפעם, מי שמרגיש שאין לו על מה לבכות, שיבכה על זה שהוא חושב שלא על מה לבכות, או על זה שהוא לא מצליח לבכות, whatever. אבל זהו. ותראו, זה חיוני, זה הכרחי. בזה אני מסיים, די, בזה, תגזמנו היום. מה אומרת? כל מי, כן, שלא מתאבל על ירושלים, לא יראה בשמחתה. ומי שמתאבל על ירושלים, יראה בשמחתה. זאת אומרת, זה לא כזה לוקסוס להתאבל. אז לא נורא, אז לא התאבלנו. אתה רוצה להגיע ל-happy end? אז תרגיש שהיה חסר משהו. כי אם כל אצלך סבבה, אתה לא תגיע לסוף. ישירו אותך עם זה. ישירו אותך בזבל. טוב לך בזבל, מה אתה רוצה? מי יצא מהזבל? מי שקולט שהוא בזבל. להתעורר, זה שווה. חזק וברוך.